השני יכול להיות במקומו. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת חוקת שנת תשפ"ב. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת חוקת שנת תשפ"ד, פרשה העוסקת בתחילתה במצוות פרה אדומה. ידוע לכולם שבתוך מכלול המצוות שנכללות בגדר של חוקים נחשבת פרה אדומה כסמל לחוק. שרוצים להביא דוגמה לחוק, זה פרה אדומה. ולכן כשהקדוש ברוך הוא נתן דוגמה לכל אחד ואחד מהמצוות שישנם בתורה, כמו שנאמר בפרשת בשלח, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, הקדוש ברוך הוא נתן דוגמה לשלושת סוגי המצוות, כמו שנאמר בהגדה של פסח, מה העדות, החוקים והמשפטים, אז יש דוגמה מעדויות, הקדוש ברוך הוא נתן במרת מצוות השבת, ונתן לנו דוגמה ממשפטים, גם כיבוד אב ואם וגם מצוות דינים. וחוק את פרה אדומה, אז הסמל בתורה למצוות החוקים, למרות שישנם כמה וכמה מצוות שנקראים חוקים, כמו אישתח, כמו שעטנז, חז"ל מביאים כמה וכמה מצוות, צעיר המשתלח ועוד כהנה מצוות. עם כל זה, כשרוצים לדבר על סמל של חוק, אז פרה אדומה מהווה חוק של פרה אדומה. השאלה הראשונה שכל אחד שפותח את הפרשה שואל את עצמו שאלה, למה נושא פרשת פרה אדומה נמצא כאן בפרשת חוקת? למה את אומרת למה הוא נמצא כאן, איפה אתה רוצה שיהיה? היה הדבר הזה צריך להיות א' כל או בחומש ויקרא, ששם התורה מדברת על טהרה או על טומאה, שם התורה כותבת את זה, או בפרשת שמיני, בשרשת שמיני, שם החלה העבודה במשכן, וכשהחלה העבודה במשכן, שם עשו את הפרה האדומה הראשונה, אז שם התורה הייתה צריכה לכתוב את זה. התורה לא כותבת את זה לא בפרשת בשלח, שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, ולא בפרשת ויקרא בסדר הקורבנות, והתורה כותבת את זה כאן, בפרשת חוקת, באמצע חומש במדבר, בסוף שיעותם של עם ישראל במדבר, נכנסה כאן פרשת פרה אדומה. והשאלה, למה? מה הייתה כוונת הקדוש ברוך הוא להכניס את מצוות פרה אדומה כאן בתוך פרשת חוקת ערב פטירתה של מרים הנביאה? למי ששם לב, יש בפרשה שלנו כמה וכמה נושאים, אחד רודף את השני, ולכאורה כשאתה מסתכל אולי אין קשר ביניהם, אבל כשאתה מסתכל בעומק, כל הפרשה שלנו זה חוליה אחר חוליה שיש לנו כאן קשר רציף בין כל הנושאים שנמצאים כאן בפרשה. לא את כולם נוכל להקיף היום, אבל לפחות חלקם נוכל לבאר היום בסייעתא דשמיא עד כמה שידנו משגת. הנושא הראשון בפרשה זה פרה אדומה. מיד אחרי פרה אדומה עוסקת התורה בהסתלקותה של מרים הנביאה. לאחר שמרים הנביאה מסתלקת, מגיע חטא מי מריבה, ובעקבות חטא מי מריבה נגזר על משה ועל אהרון שלא ייכנסו לארץ ישראל. מיד לאחר חטא מי מריבה שולח משה רבינו מלאכים למלך אדום לאפשר לו לעבור בגבולו. זה הנושא הראשון, ולאחר מכן מופיע הסתלקותו של אהרון הכהן בראש חודש אב. לאחר מיד הסתלקותו של אהרון הכהן בא מלך הכנעני, מלך ערד, שהוא בעצם היה המלאכי יושב הנגב שהתחפש, ובא להילחם עם ישראל. אז יש לנו כאן את הנושא של מלך הכנעני. לאחר מכן עוסקת התורה בהוצאת הדיבה והלשון הרע שאמרו על עם ישראל, אמר על הקדוש ברוך הוא ועל משה רבינו, דיברו באלוקים ובמשה ואמרו קצנו בלחם הקלוקל, הלחם הזה עתיד שיתפח במענו. לאחר שגמרנו את הנחשים שפגעו בעם ישראל, הנחשים השרפים, ציווה הקדוש ברוך הוא לקחת נס ולשים למעלה שרף, ומשה רבינו עשה נחש מנחושת, והיה כל מי שהביט בו וחי. לאחר מכן מופיע שירת הבאר, עלי באר ענולה, באר חפרו השרים, ובסוף הפרשה עוסקת התורה במלחמת סיחון. זה סוף הפרשה. הנושאים, מגוון של נושאים, נושא רודף נושא, אבל ודאי שצריך לדעת שיש כאן איזשהו סדר, הקדוש ברוך הוא כתב כאן באיזשהו סדר מסוים, שכל אחד מהם קשור בשרשרת לנושא הבא אחריו.
אז כמובן שלהקיף את כולם ביחד בלתי אפשרי בשיעור אחד, צריך לקחת לפחות 2-3 שיעורים, אבל בואו נתחיל בעזרת השם ונראה כמה נספיק בשיעור היום. מיד לאחר שהתורה מדברת על פרשת פרה אדומה, עוסקת התורה בהסתלקותה של מרים. אומרת התורה, ויבואו בני ישראל כל העדה מתברצים בחודש הראשון, וישב העם מקדש ותמת שם מרים ותיקבר שם. כותב כאן רש"י במקום, כל העדה, עדה השלמה, שכבר מתו מתי מדבר, ואלו פרשו לחיים. מתי המדבר כבר מתו, ואלה פרשו לחיים. כל מי שנשאר מכאן ואילך, אלה כולם נכנסו לארץ ישראל. למה היו צריכים למות כולם? זו שאלה שראיתי בספר שם אבותיי. הוא שואל, למה צריכים למות כולם? היות והמרגלים, כולם למדו ממרים הנביאה. הטענה שהייתה להם, ראיתם מה קרה למרים הנביאה, כמו שהגמרא, חז"ל שואלים, למה נסמכה פרשת שליחת המרגלים לפרשת מרים? אומרים חז"ל, המרגלים האלה ראו מה קרה למרים, ולא לקחו מוסר. אז ממילא, לא ייתכן שמרים הנביאה תמות לפניהם, כי הם למדו ממנה. לכן אומרים כאן חז"ל, קודם כל יתלקו כולם מן העולם, אחרי שכולם יתלקו מן העולם, כל אלה שלא למדו ממרים, לאחר מכן מרים הנביאה גם הסתלקה. לכן כתוב, ויבואו בני ישראל כל העדה מתברצין בחודש הראשון, וישב העם בקדש ותמת שם מרים ותיקבר שם. התורה לא כותבת את התאריך המדויק לפטירתה של מרים, היא רק כותבת דבר אחד, שמרים הנביאה נפטרה בחודש ניסן. תאריך מדויק התורה לא נותנת, אבל פה התרגום יונתן בן עוזיאל כן נותן. אומר התרגום, ועתו בני ישראל כל כנישתא למדבר הדצין, בעשרה יומין ליחד הניסן, ומיתה תמן מרים ויתברא תמן. מרים הנביאה נפטרה בעשרה יומין ליחד הניסן, י' בניסן. אומר כאן הפירוש יונתן, וכך מופיע גם במגילת תענית, וכך מופיע בשולחן ערוך בסימן תו קופי, באחד בניסן מתו בו שני בני אהרון, ויש יום צום, ובעשרה בו מתה מרים הנביאה, ונסתלק הבאר, ונקבע בו יום צום לתענית צדיקים. אז יש לנו כאן התאריך שנכתב בתורה, חודש ניסן, וחז"ל הקדושים, ותרגומי רצה בן עוזיאל, אומר לנו שהתאריך היה י' בחודש ניסן. בא הספר אוזניים לתורה, ושואל שאלה יפה על הדרך. שואל הספר אוזניים לתורה, אומר, אני לא מבין, למה התורה לא כותבת שהיא נפטרה בעשירי בניסן? כמו שהתורה כותבת על אהרון הכהן שהוא נפטר בראש חודש אב, באחד לחודש החמישי, כך כותבת התורה, נקרא את זה בעזרת השם, פרשת מסעי לפני תשעה באב בשלושת השבועות, אומרת התורה שאהרון הכהן נפטר באחד לחודש החמישי, אז התורה כותבת במפורש מתי התאריך שאהרון נפטר. ודרך אגב, הוא היחידי שהתורה מציינת את תאריך פטירתו המדויק, לא אברהם ולא יצחק ולא יעקב, אין לנו תאריכים מדויקים מתי הם נפטרו. גם לא משה, הגמרא אומרת שהוא נפטר בזין באדר, התורה לא כותבת. על מרים הנביאה התורה כותבת חודש, חודש ניסן. אצל אהרון הכהן גם חודש וגם יום. שואל הספר אוזניים לתורה, אם כבר כותבים על אהרון הכהן, תכתוב גם על מרים, תכתוב שהיא נפטרה. בעשירי לחודש הראשון, למה אתה כותב רק חודש ראשון? אומר הרב, אוזניים לתורה, הרב זלמן סורוצקין, רעיון מאוד מאוד יפה. הוא אומר, מי שלא מת בחודש אב, זה לא כל כך משנה לנו מתי הוא נפטר. למה? למה בחודש אב צריך לדעת מתי הוא נפטר? היות ובמדבר כולם מתו בליל תשעה באב. ליל תשעה באב חפרו בורות, וכולם נכנסו לישון בתוך הבורות, ובבוקר אמר משה, מי שחי שיצא החוצה, מי שמת שיישאר בפנים. אז ממילא אם אתה תכתוב שאהרון הכהן נפטר בחודש החמישי, אנשים יגידו, הוא נפטר בחודש החמישי, בטח זה בגלל מה? בגלל שהוא קשור לחטא של המרגלים. אז התורה, כדי לשלול את ההקשר שתקשר אותו לזה שהוא נפטר בעטיו של חאבון המרגלים, אומרת התורה, הוא נפטר באחד לחודש אב, אל תקשר אותו לחטא הזה של המרגלים, הוא בכלל לא קשור לנושא הזה. אבל מרים הנביאה, שנפטרה בחודש ניסן, אז זה לא משנה לנו, בין כל לא אומרים תחנון, אז מה זה משנה לך מתי? ככה אתה אומר, אתה מעניין אותי אם תחנון או לא. אבל ככה נפטרה בחודש ניסן, וכל חודש ניסן לא אומרים תחנון. אז ממילא, אומרים לך נפטרה בחודש ניסן, לא כל כך משנה התאריך. עד כאן דבריו של הרב אוזניים לתורה. ואז שאחרי שהוא מבאר את זה, הוא בא ושואל עוד שאלה. והשאלה הבאה שהוא שואל, כתוב בפסוק, ותמת שם מרים ותיקבר שם. מה זה ותמת שם מרים ותיקבר שם? שואל הספר אוזניים לתורה,
למה פעמיים שם באותו פסוק, ותמת שם מרים ותיקבר שם? ותמת מרים ותיקבר שם, או ותמת מרים ותיקבר, מה זה ותמת שם מרים? כך שואל הרב אוזניים לתורה. השאלה לא כל כך קשה, כי שם אחד אנחנו צריכים בשביל לדעת שמרים הנביאה נפטרה, מרים הנביאה נפטרה במיטת נשיקה, כי לא כתוב והיה מתשם כמו שכתוב אצל משה שהיא מת על פי השם. אומרת הגמרא, מת במיטת נשיקה. אצל מרים הנביאה אומרת הגמרא בבא בתרא י"ז, למדו את זה עכשיו בדף היומי, שאומרים חז"ל, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ומרים מתו במיטת נשיקה. אצל מרים זה לא כתוב, אומרת הגמרא. למה? זה לא צנוע לומר שמרים נפטרה במיטת נשיקה. אז מאיפה לומדים שהיא מתה במיטת נשיקה? כתוב ואתה מתשם מרים, כתוב והיה מתשם משה. אז משה שם, פה שם, אתה לומד שזה נעשה. שם אחד אתה צריך בשביל ללמוד מזה שהיא מתה במיטת נשיקה. אבל האוזניים לתורה שואל, מה זה ותמת שם מרים ותיקבר שם פעמיים? אומר הספר אוזניים לתורה דבר חידוש גדול מאוד. אומר הספר אוזניים לתורה דבר נפלא. יש לנו שלושה רועים, גמרא במסכת תענית, דף ט', הקדוש ברוך הוא נתן שלושה רועים לעם ישראל, משה, אהרון ומרים. המן היה בזכותו של משה רבינו, העננים היו בזכותו של אהרון הכהן, והבאר היה בזכותה של מרים. אבל יש חלוקה ביניהם, אומר הספר אוזניים לתורה. מה החלוקה שישנה ביניהם? אומר הספר אוזניים לתורה, חלוקה מעניינת מאוד. אצל משה רבינו, כולם ידעו שהוא הולך למות. אבל אף אחד לא ידע את מקום קבורתו, כמו שאומרת התורה. ולא ידע איש את קבורתו, אף אחד לא ידע את הקבורה שלו. והגמרא במסכת סוטה אומרת, אדם שעמד למטה בהר נבו ראה אותו למעלה, ומי שעמד למעלה ראה אותו למטה, אף אחד לא ידע איפה הוא קבור, שמו אותו מול בית פאור כדי להגן על עם ישראל מהקטרוג הזה של פאור, שם שמו אותו, אומרים למטה רואים אותו למעלה, עומדים למעלה רואים אותו למטה, ואף אחד לא ידע איפה הוא קבור. ידעו שהוא עלה להר נבו, זה שהוא הולך למות כולם ידעו, משה רבינו אמר להם שהוא הולך למות, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, אני כבר זקן, לא יכול להיות עת, אף על פי שהתורה מעידה עליו שלא נס לכו ולא קעתה עינו. משה רבינו היה עד 120 שנה, ראה בעיניים שלו בלי משקפיים, היו לו כל השיניים שלו, והיה בכושר גופני מעולה. הוא עלה 12 מדרגות להר נבו, עם חז"ל בפסיעה אחת. כל פעם הלך 12 מדרגות. בגיל שלנו אנחנו כבר לא הולכים 12 מדרגות מכה אחת, נכון? משתדלים אחד-אחד, וגם זה צריכים סייעתא דשמיא, על אחד-אחד. נו, ברוך השם, לפעמים, אתם יודעים, הרגל פתאום יוצאת לחל"ת אם אתה משחרר אותה חזק מדי. לכן, משה רבינו הלך 12 מדרגות ביום אחד. נו, אז משה רבינו היה, ברוך השם, בכוחו, בשיא כוחו. אבל מה הוא אומר? מה הוא אומר משה רבינו? שנסתתמו ממנו מעיינות החוכמה, כך כתוב. לא אוכל עוד לצאת ולבוא, אומרת הגמרא במסכת סוטה, נסתתמו ממנו מעיינות החוכמה. כך אומרת התורה. אז משה רבינו גם, שהוא היה בשיא כוחו הגופני, היה ממד מסוים שכבר נסתתמו ממנו מעיינות החוכמה. מה עשה משה רבינו? החל מראש חודש שבט, במשך 37 ימים, משה רבינו כל הזמן מדבר וחוזר על עם ישראל את התורה. איך זה כתוב שהוא כתב 13 ספרי תורה, כמו שכולנו יודעים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל במדבר בערבה, מול צוף פרן, תופל לבן, חצרות, די זהב וכולי. מתי? מתי הוא עשה את זה? באחד לחודש ה-12, אז הוא עשה את זה, מה שנקרא, בלשוננו ראש חודש שבט, הועיל משה בארץ התורה הזאת. ומשה רבינו מדבר אל בני ישראל במשך 37 ימים, ומדבר ומוסר להם את התורה פעם נוספת. חוץ מזה, כאשר משה רבינו מלמד את יהושע ואומר ליהושע, תדע לך, אני יום אחד, בימים הקרובים אני אמור להסתלק, תשאל אותה אם יש לך שאלות, תשאל עכשיו, כי אני לא אהיה פה, מחר אני כבר לא אהיה פה. אז ידעו בדיוק את התאריך שמשה רבינו עומד להסתלק. משה רבינו גם עמד בתחינה וביקש מהקדוש ברוך הוא, תקראו בחז"ל בפרשת וזאת הברכה, שמשה רבינו אגוגה ועמד שם אומר, אני לא זז מפה עד שאתה לא תסלח לי ותיתן לי להיכנס. וקיצור, כמה תפילות שהוא התפלל, כולנו יודעים, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, 515 תפילות, התפלל משה רבינו. ועם כל זה, הקדוש ברוך אומר לו, או אברה נא, או סלח נא, תחליט מה אתה רוצה. אמר לו, ימות משה ואלף כיוצא בו, ולא תיפול ציפורן מציפורנם של ישראל. אז משה ידעו כולם שהוא הולך למות, זה לא היה סוד. אבל זה שהוא נפטר בהר נבו, אף אחד לא היה שם, ואף אחד לא ידע איפה הוא קבור. מי שקבר אותו זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אף אחד לא היה שם. אצל אהרון הכהן, אף אחד לא היה שם, ואף אחד גם לא ידע שהוא הולך למות. 123, באותו בוקר, ראש חודש אב, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד לאהרון אחיך
שיעלה לאור ההר ותגיד לו שהוא הולך למות. ומשה רבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, אל תטיל עליי את התפקיד הזה. אני לא מסוגל להגיד לאח שלי שהוא הולך למות. לא מסוגל. אז בחז"ל הקדושים יש כמה דעות באיזה צורה אמר לו את זה משה רבינו. ניקח באחד הצורות שרבותינו מביאים, מה הוא עשה? הוא מחז"ל, הוא עשה דבר פשוט. הוא אמר לו לצאת עם הבגדים, ביחד עם בגדי כהן גדול, ולצאת עם הבגדים, ולעלות לאור ההר, ביחד עם אלעזר הכהן. נו, שאל אותו אהרון, מותר לצאת עם הבגדים החוצה? לצאת עם הבגדים החוצה, לטייל, אסור לצאת עם בגדי כהונה. אמר לו, כן, הקדוש ברוך הוא הורה שתצא עם בגדי הכהונה, כי המטרה שלו הייתה שיעביר את בגדי הכהונה מאהרון הכהן לאלעזר בנו. זאת הייתה המטרה. פתאום רואה אהרון הכהן שמשה רבינו אומר לו, תעלה לאור ההר, אתה ביחד עם אלעזר הכהן. הם עולים בהר, אומרים חז"ל, שואל אותו אהרון הכהן, תגיד, עם הבגדים? אומר, כן, עם הבגדים, הוראת שעה. שואל אותו אהרון הכהן, תגיד, אני הולך למות? כך הוא שואל אותו, אומר, אתה אמרת. אני לא אמרתי, אתה אמרת. התשובה היא כן. עלה אהרון להר, וברגע שהוא עלה להר, מה כתוב בחז"ל? מצא שם מיטה מוצעת. הייתה שם מיטה מוצעת. אמר לו משה רבינו, מה? בבקשה, תשכב על המיטה. מופיע בפרשת האזינו, שמשה רבינו נאסף אל עמיו, אומר את התורה, וידבר השם אל משה בעצם היום הזה לאמור, עלה אל הר העברים הזה הר נבו אשר בארץ מואב אשר על פני ירחו, וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה. ומות בהר אשר אתה עולה שמה, ואסף אל עמך כאשר מת אהרון אחיך בהור ההר, ויאסף אל עמיו. אומר כאן רש"י במקום, כאשר מת אהרון אחיך באותה מיטה שראית וחמדת אותה, שהפשיט משה את אהרון בגד ראשון, והלבישו לאלעזר, וכן בגד שני, וכן שלישי, וראה את בנו בכבודו, הוא ראה את הבן שלו לבוש עם בגדי כהן גדול, והוריד את הבגדים, והכל עבר לאלעזר הכהן. אמר לו משה, אהרון אחי, עלה למיטה. אחרי שהוא הוריד את ארבעת הבגדים, יש כאלה שאומרים שרק את הבגדי כהן גדול, את זה הוא העביר לאלעזר, כי אלעזר הגיע עם בגדי כהן אדיוט, והוא נשאר עם בגדי הכהן האדיוט, נשאר אהרון הכהן. אמר לו, אהרון אחי, עלה למיטה, ועלה, פשוט ידיך, תיישר את הידיים, ויישר את הידיים, פשוט רגליך, תיישר בבקשה את הרגליים, ורישה את הרגליים. אומרים חז"ל, עצום את עיניך, בבקשה תעצום עיניים, כמו צפיך, תעצום עיניים ותסגור את הפה, וקמץ את הפה שלו, והלך לו. אמר משה, אשרי מי שמת במיטה הזו. משה רבינו אמר, מאושר מי שמת במוות הזה. משה רבינו ביקש, אומר לקדוש ברוך הוא, גם אתה אותו דבר. אומר לקדוש ברוך הוא, מות בר אשר אתה עולה שמה, ואסף אל עמך, כאשר מת אהרון אחיך. אז איך הוא מת? עלה להר נבו, מצא מיטה, אמר לקדוש ברוך הוא, תשכב, תיישר ידיים, תיישר רגליים, בבקשה, קמוץ את עיניך, סגור את עיניך, קמוץ את פיך, קמץ ומת. פירוש דבר, זה היה הסדר, אותו דבר. אז משה רבינו ידע שהוא הולך למות, והודיע לכולם שהוא הולך למות. אהרון הכהן לעומתו לא ידע שהוא הולך למות. באותו בוקר הוא עלה, היה לו תוכניות להיות צנדק בשבט לוי, לעשות פדיון הבן, יש לו 14 זוגות שרשומים לשלום בית באותו יום, ושום דבר, פתאום התעדה אהרון הכהן, ויורד אלעזר ביחד עם משה רבינו מההר, ועם ישראל לא מאמינים שאהרון הכהן איננו. אמרו לו, מה? אהרון הכהן איננו? איך יכול להיות שהוא איננו? אלא אם כן, אמרו עם ישראל, כעסת עליו, והיות והקפדת עליו, אהרון נפטר לבית עולמו. מיד ציווה הקדוש ברוך הוא, ביקש משה רבינו, שהקדוש ברוך הוא יראה לעם ישראל את המיטה של אהרון הכהן, וכולם ראו את המיטה של אהרון הכהן, והלכו אחרי המיטה שלו באוויר. היה לוויה וירטואלית. היה מיטה פורחת באוויר, וכולם הלכו אחרי המיטה שלו כשהיא הייתה באוויר. זה מה שכתוב. אומר הרב, אוזניים לתורה, תשים לב. משה רבינו נפטר, כולם ידעו שהוא הולך להיפטר מן העולם, אף אחד לא יודע איפה הוא קבור. אהרון הכהן, אף אחד לא ידע שהוא הולך למות, אבל כולם יודעים שהוא קבור באור ההר. ואילו מרים הנביאה, יודעים שהיא נפטרה, ויודעים גם איפה היא קבורה. לכן אומרת התורה, ותמת שם מרים, ותיקבר שם. לכן התורה כותבת את שני הפרטים, גם ידעו שהיא נפטרה, וגם יודעים איפה היא קבורה. אבל ישנו הבדל נוסף, וההבדל הנוסף הזה, מדברים עליו אחרים. מרים הנביאה היא הראשונה שקודם מתה ואחר כך נקברה. במדבר מתו רק אלה שהיו בדור, מה שנקרא, מהמתאהבים או מהמתאוננים, אלה מתו קודם. במדבר, כל אלה שמתו במדבר, 15 אלה במספר,
הם חפרו לעצמם את הבור ונכנסו לבורות בחיי חיותם, הם חיו. נכנסו לבור, כל אחד בתנוחה שלו, שכב בתוך הבור וחיכה שיגיע הזמן שלו להסתלק מן העולם. מצאו שמה אנשים ששכבו עם רגליים מקופלות. לא אמרו להם ישר את רגליך כמו צאת פיך. הגמרא מספרת שרב אבא בר חנה מצא שמה אנשים עם רגליים מקופלות, נרדמו ככה בתוך הבור, עם רגליים מקופלות ונשארו ככה באותן תנוחה של רגליים. הם קודם כל חפרו בור, נכנסו בתוך הבור, חיים, ואחר כך הם מתו. בדור בקורח נכנסו לתוך האדמה חיים, נכנסו לתוך האדמה חיים. אני לא יודע אם אלה שהיה בסלב המתעוננים והתאבים, איך זה היה, הם נכנסו חיים או לא, כתוב שמתו שם אנשים, או שהייתה מגפה אצל פנחס ומתו שם 14,700 אנשים, 24,000 אנשים מתו שם אצל בשיטים, מצאת 14,700 בעדת קורח. כל אלה, אני לא יודע להגיד לכם איך היה סדר הקבורה, אבל האנשים שנפטרו בכל ליל תשעה באב, קודם כל נכנסו לתוך הבורות, ורק לאחר מכן מתו. אומרים המפרשים דבר נפלא, אצל מרים היא הראשונה בתמת שם מרים. א' כל היא הראשונה והיחידה מנשות ישראל שמתו במדבר. לארץ ישראל נכנסו 585,000 אלמנות של אלה שנפטרו בליל תשעה באב. לא יודע מה קרה עם אנשים של המתעוננים והמתאהבים, ומה קרה באלה שהיו בעדת קורח, ואלה שמתו בשבט שמעון, גם נכנסו אלמנות. כל אלה נכנסו אלמנות, נכנסו לארץ, אני לא יודע, אולי 650,000 אלמנות נכנסו. האישה היחידה שמתה במדבר הייתה מרים הנביאה. היא היחידה שנפטרה במדבר. גם הפטירה שלה הייתה שונה. למה הפטירה שלה הייתה שונה? ותמת שם מרים ותיקבר שם. בשונה מהאחים שלך, שקודם כל נכנסו לתוך המיטה, ואחרי שנכנסו למיטה מתו. אז ההבדל, יש הבדל ביניהם, זה לא היה בצורה רגילה. קודם כל היה, נכנסו לתוך מיטה, ואחר כך מתו. אצל מרים הנביאה כתוב אחרת, ותמת שם מרים, היא קודם נפטרה, ורק אחר כך קברו אותה. טוב, חידוש נוסף, כתוב בדברי רבותינו, משה ואהרון הם שניהם לא זכו להיכנס לארץ ישראל. כמו שנראה בהמשך, יען לא האמנתם בי להקדישני, לכן לא תביאו. הם שניהם נפטרו באהרון בהור ההר, בראש חודש אב, ומשה רבינו בזין באדר. ראיתי חידוש גדול בכמה וכמה מפרשים שאומרים שמרים הנביאה קבורה כאן בארץ ישראל. לא מופיע בשום מקום את התהליך כיצד היא הגיעה לפה, אם הוציאו אותה מתוך הקבר במקום שנקרא קדש, וכמו שהעלו את הארונות של השבטים, גם העלו את הארון שלה, או לא, לא מצאתי. אבל בספר דורש טוב, יש שם מאמר מהרב יהודה טריקי, ושם במאמר שלו הוא מביא הרבה מקורות, שהמקורות האלה מביאים שמרים הנביאה קבורה, איפה? בטבריה. יש קבר שנקרא קבר האימהות, בקבר האימהות קבורות בלהה וזלפה, שכנראה גם אותם הביאו ממצרים, אין קבורות שם, וכתוב שהקבר הזה יש שם בלהה וזלפה, יוכבת אמו של משה רבינו, ציפורה אשת משה רבינו, מרים אחותו ואלישבע בת אמינדב, אשתו של אהרון הכהן. כולם קבורים במקום אחד, כך הוא מביא שמה, הוא מביא מאמר מרבי נחם ברב פרץ החברוני, תלמידו של הרמב"ן, הוא היה כאן בסיור בארץ ישראל, הוא מביא רשמי הטיול שלו, וכך הוא כותב, חזרנו דרך הארבל, ועל הדרך כמו מיל מטבריה מערה, ושם יוכבת אם משה רבינו, ומרים אחותו וציפורה אשת משה. הוא כותב שבמערה הזאת שוכבות שלוש נשים. רבי יעקב שליח, תלמידו של רבי יחיאל מפריז, מגדולי הראשונים, מבעלי התוספות, כותב שהוא היה ברשמי מסע בעיר טבריה, ולצד אחד מן העיר, בית קברות גדול, ששם קבורים 24,000 תלמידי רבי עקיבא. כך הוא כותב, יש שם בית קברות גדול, 24,000 תלמידי רבי עקיבא. הדבר הזה פלא, בגלל שרבי עקיבא היו לו תלמידים מגבת ועד אנטיפרס, ולא יכול להיות שקבורם קבורים בטבריה, הם מתו בכל רחבי הארץ, לא כולם קברו שם בטבריה ליד רבי עקיבא, אינני יודע. סמוך לשם, כמו מיל, מערה, ושם קבורה יוכבת אם משה רבינו, עליה השלום, ומרים ביתה. יש ספר שנקרא בשם שבטי צדיקים. הספר הזה, זה ספר שראיתי אותו היום, של הרב סלמן מוצפי. הרב סלמן מוצפי, זכר צדיק לברכה, היה אבא של הרב מוצפי.
הרב בחכם בן ציון מוצפי, כן? אז הוא יש לו ספר, והספר הזה קוראים לו שבטי צדיקים. עכשיו בספר שבטי צדיקים יש שם תמונה של הקבר בטבריה, ורואים את הרב מוצפי שליטה תוקע שם בשופר ליד הציון, וכתוב שם, פה נתמנו בלהה וזלפה ויוכבת הם משה רבינו וציפורה ואלישבע ומרים הנביאה. יש שם שלט גדול ואז זה בניין גדול, זה לפני שנכנסים לטבריה, יש שם מקום שנקרא אוהל האימהות ושם הן קבורות. טוב, נפלא ביותר. אותו דבר הוא מביא בשם רבי משה ירושלמי בספרו ידי משה, האימהות היו מהלך שעה אחת מטבריה, שם קבורה יוכבת הם משה ואשתו ציפורה, אלישבע בת אמינדב ומרים הנביאה. בספר סדר הדורות הוא כותב שישנם שתי דעות איפה קבורה מרים. אחד הדעות אומרת שהיא קבורה בעיר האימהות סמוך לטבריה. ועוד הוא כותב שמה, סמוך לטבריה כחצי תחום נקברו יוכבת אמו של משה רבנו וציפורה אשתו, אלישבע בת אמינדב ומרים הנביאה. כך מביא שם בבית אלפים תף יוד. אז יש לנו כמה וכמה מקורות שמרים קבורה כאן בטבריה. חידוש גדול. אז אני לא יודע להגיד לכם מתי העביר אותה ואיך העביר אותה, לא מצאתי על זה סימוכין, אז אינני יודע להביא לכם מקורות לעניין, אבל בכל אופן מצאנו שמה שמרים, מה שאהרון ומשה, אהרון ומשה לא נכנסו לארץ, ומרים הנביאה לא נכנסה בחיי חיותה, אבל נכנסה במותה. לומר שהיא עברה גלגולי מחילות, קשה לי לומר, אבל בכל אופן אלה הדברים שמצאנו בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך נושא אחד, ואולי הציבור הקדוש יעזור לי בשאלה שאני לא מוצא לה פתרון. אחרי שדיברנו כל כך הרבה, אני רוצה לעמוד על שאלה אחת בסייעתא דשמיא. שלושת בני אמרם לא הייתה להם לוויה. לא הייתה להם לוויה. ואני לא מצליח להבין למה. למה? משה רבינו עלה להר נבו, עלה להר, ושם נפטר מי שטיפל בו הקדוש ברוך הוא. ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, זה מה שנעשה. אהרון הכהן לא הייתה לו לוויה, אף אחד לא החזיק אלונקה. לא הייתה אף אחד שהחזיק אלונקה, אף אחד לא. מי היה? פשוט הייתה מיטתו פורחת באוויר, ואנשים הלכו אחרי אהרון בעיוור. לא ראו אותה, לא ראו שום דבר, הלכו. הלכו אחרי אהרון, אף אחד לא החזיק את אהרון, ראו מיטתו פורחת באוויר. המשנה אומרת 80,000 ילדים נושא שמו של אהרון הכהן, הלכו אחר מיטתו. אלה ילדים שנולדו מהשלום בית שעשה אהרון הכהן. עשה שלום בית, 80,000 ילדים. אני מתאר לעצמי שנולדו גם כמה בנות שקראו להם אהרונה, אבל הם לא יצאו ללוויה, ונשארו רק הבנים שהלכו ללוויה, 80,000. זה מספר מהגון של אנשים שעשה שלום בית אהרון הכהן. רבותיי, אף אחד לא נגע במיטה שלו. גם אף אחד לא נגע בו אחר מותו. הוא עלה למיטה, אמר לו משה רבינו, פשוט רגליך, פשוט ידיך, כמוץ פיך, כמוץ עיניך, אמר לו את הרעות, והארון נפטר. יש שם תיאור מפורט, מה משה רבינו מדבר איתו לפני מותו, אבל אין לנו את הזמן עכשיו להיכנס, תקלו במדרש, בסוף פרשת מעשה. מרים הנביאה, על פי מדרש אחד, טיפלו בה רק אהרון ומשה, על פי מדרש שני, משה, אהרון ושתי בניו של אהרון, אלעזר ואיתמר, ארבע אנשים. במדרש אחד, אומר חז"ל, משה רבינו אמר, אני ואחי קברנו אותה. אני החזקתי אותה בראש, אומר משה רבינו, אהרון החזיק אותה ברגליים, וכך הכנסנו אותה לקבר. לא כלב, הבעל שלה, לא הבנים, אף אחד לא היה שם. משה ואהרון, שניים קברו אותה פי שיטה אחת. במדרש אחר עומד משה רבינו, שהוא קבר כבר גם את אהרון, מרים נפטרה, והוא נשאר לבד. ישב משה רבינו ובכה, כך אומר המדרש בילקוט שמעוני, ישב משה רבינו ובכה, אמר, אוי לי שנותרתי לבדי. משה רבינו אומר, נשארתי לבד, בלי משפחה. כשמתה מרים, לא בא אחד מישראל אצלנו. אף אחד לא בא ללוות אותה. אני לא יודע מה הטענה, אף אחד לא בא ללוות. הודעת שהיא מתה ותבואו ללוות? היה קרוש שאמר, הלווייתה של מרים הנביאה תצא מהאוהל. שום דבר, אף אחד לא ידע. היא מתה, משה ואהרון חפרו בו, הכניסו אותה בפנים. אף אחד לא ידע בכלל שהיא נפטרה, אבל זה מה שכתוב. אומר משה רבינו, כשמתה מרים, לא היה אחד מישראל אצלנו, אלא אני ואהרון ובניו עמדנו לפני מיטתה, ובכינו אותה, וספדנוה וקברנוה. כאן הוא כותב שאהרון ובניו. במילקוט שמעוני אחר כתוב, אומר, אני ואהרון לבד קברנו אותה, אני החזקתי אותה בראש,
ואהרון אחי ברגליים, וכך קברנו אותה. וכשמת אהרון, נתעסקו בו אני ובנו, אני וביחד עם הבן שלו אליעזר. עמדנו שם וטיפלנו בו. ועמדנו לפני מיטתה. ועמדנו אני ואלעזר הבן. אני מתה עליי. מה יהיה איתי? שואל משה רבינו. מי יעמוד עליי בשעת מיטה? מי יעמוד לידי כשאני מת? כך שואל משה רבינו. הוא אמר, לא אח ולא בן ולא אחות. הוא אומר, מי יבכה עליי? משה רבינו אומר, לא בנים שלי, אין לי אחים ואין לי אחיות, אני לבד. מה זאת אומרת אין לך בנים? יש לו בן, לא? שם האחד גרשום ושם האחד אליעזר. נו, אז מה יש לך? מה אתה אומר אין אף אחד? יש לך שתי בנים. כותב הזית רענן דבר מפחיד. אומר הזית רענן, ואפשר שמתו בניו של משה רבינו על פניו בחייו. כך הוא כותב, ייתכן שמשה רבינו קבר את הילדים שלו, הגם שלכאורה לא משמע כן, כי בפרשת פנחס משה רבינו מבקש שימנו מנהיג. את מי הוא חשב שימנו מנהיג? את מי? את הבנים שלו, אחד מהבנים שלו. לכאורה זה פלא, אבל כך כותב הזית רענן. טוב, למדנו מכאן קצת על הסיפור הזה של ההלוויה. אני רק רוצה לשאול שאלה את הציבור היקר היושב כאן. אולי מאן דהוא מכם ראה, שמע או יודע, או יכול לשאול את אלה שמבינים בתורת הקבלה או משהו אחר מהסוג הזה, למה לא נערכה להם הוויה? למה אין להם הלוויה? לא משה רבינו נגע בו אף אחד, אז תגיד משה רבינו בחינת אלוקים, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. באלוקים לא נוגעים. בסדר, הבנתי, בסדר גמור. אבל אהרון הכהן, למה לא הייתה לו לוויה? למה לא לקחו את המיטה וסחבו אותו לאט לאט והלכו לקבור אותו, עלו להור הר? אתה לא רוצה שיעלו להור הר? שיעלו ארבעה אנשים להור הר ותו לא מידי, אבל לא יותר. אבל מה פירוש הדבר? שלא עולים שום דבר, מה זה הדבר הזה? מרים הנביאה, אומר משה רבינו, מקום אחד אומר משה היינו שניים, במקום אחד אומר היינו ארבע. איזה מין דבר זה? למה אין לוויה קונבנציונלית עם אלפי אנשים שיוצאים ללוות אותה? וכתוב בחז"ל שיות ולא ליוו אותה ולא השפידו אותה, כותב הכלי יקר, לכן הסתלקה הבאר. אמרו, לא בכיתם אותה? זה לא כיבוד של אהרון הכהן והבכו אותו כל בית ישראל. זה לא כיבוד של משה רבינו והבכו אותו בני ישראל. כאן שום דבר לא, קברו אותו ארבע אנשים, והכל עבר ומשה ואהרון התיישבו שבעה, ויותר מזה לא. למה לא נערכה להם הלוויה? חייבת להיות סיבה שמסתתרת מאחורי העניין הזה, למה לא נערכה לוויה לאף אחד מבני עמרם? זו השאלה שאני רוצה לברר. מישהו אמר לי איזה תירוץ, אמר שיביא לי את המקור, עד היום הוא לא שב אליי. בקיצור, אז לכן אני רוצה, ברשותכם, אם יש מישהו מכם, שמע, יודע, אני אכיר לו טובה על העניין הזה. אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. לכאורה, מרים הנביאה נפטרה בלי שום אבון. אני אומר לכאורה, מסיבה פשוטה. כי חז"ל הקדושים אומרים, למה נשמחה פרשת פרה לפטירתה של מרים? למה התורה לא כתבה פרשת פרה בחומש ויקרא ושם אותה כאן? כדי להסמיך את פרה אדומה לפטירתה של מרים. מה פרה אדומה מכפרת? גם פטירתה של מרים מכפרת. לכאורה, מרים הנביאה מכפרת בגלל שאין לה שום אבון. אחד שאין לו שום אבון, הסילוק שלו לוקח איתו ביחד את כל האבונות של עם ישראל. לכאורה, אני אומר לכאורה. אם אתה אומר ככה, אז מרים אין לה שום אבון. אגם, שחז"ל הקדושים אומרים בגמרא במועד קטן, דף כ"ח, אמר רבי אלעזר, למה נשמחה מיטת אהרון לבגדי כהונה? בה בגדי כהונה מחפרים, אף מיטת צדיקים מחפרת. אהרון הכהן, כולנו יודעים לכאורה, היה לו חטא בזה שהוא לא דיבר אל הסלע. יען לא האמנתם בי להקדישני, הוא לא אומר יען לא האמנת. הוא אומר יען לא האמנתם. מי זה לא האמנתם? לא אתה ולא אהרון. אז משמע שיש עליו איזושהי טענה בנושא הזה של חטא מי מריבה. הפלא הגדול שחז"ל הקדושים אומרים שגם מרים הנביאה הסתלקה בגלל חטא מי מריבה. לכאורה, איך זה יכול להיות? למה זה יכול להיות? כי כל מה שהיה מי מריבה זה בגלל שמרים הנביאה מתה. היא מתה, לא היה מים לשתות, לכן היה חטא מי מריבה. חז"ל הקדושים אומרים גם מרים הנביאה הסתלקה בעטיו של חטא מי מריבה. איפה זה כתוב? רש"י, דבר ראשון. רש"י בפרשת וזאת הברכה. וללוי אמר, תומך עבורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תרבהו על מי מריבה. מה זה תרבהו על מי מריבה? אומר שם רש"י במקום בשם חז"ל, אמר משה, נסתפקת לבוא עליו בעלילה,
נזכרת לבוא עליו בעלילה. אם משה אמר שימון האמורים, אהרון ומרים מה עשו? מה אתה מכניס כאן את מרים? אתה יכול לומר אהרון מה עשה? מה אתה בא ואתה כותב אהרון ומרים? מה שמה מכאן של רשי? רשי אומר שגם מרים קשורה לעניין הזה של חטא מי מריבה. כמו שרבינו שואל, אני עשיתי עבירה, אבל מה עשו אהרון ומרים? מה שמה מדברי רשי? שגם מרים הייתה בתוכו. איפה מצאתי את זה? מצאתי את זה בשלוש מקומות. מקום אחד מצאתי את זה בילקו שימוני, מופיע בילקו שימוני עוד תו שין סמך דלת, מופיע גם בשילקו שימוני רמת תו תו יוד, מופיע גם בוואי קורבו פר של המדלף עוד דלת, ומופיע גם בספרי בפרשת ואת חנן. בכל המקומות זה מופיע באותו רעיון. אומרים חזל, שלוש פעמים כתוב לא תביא, חטא מי מריבה מופיע שלוש פעמים. כתוב בפסוק, לא כתוב לא תביא, לכן לא תביאו. אומר המדרש, לא תביאו, לא את, לא משה רבינו, לא אחוך, לא אח שלך אהרון, ולא אחותך. שלושתכם לא תבואו לארץ ישראל. כך נאמר בפסוק. אומר הילקו שימוני, שלוש פעמים כתיב מי מריבה, שלוש פעמים כתוב בתורה מי מריבה. לומר, אמר הקדוש ברוך הוא, כנגד משה, אהרון ומרים. רבי שמעון אומר, משל למלך, והמשל הזה נמצא גם בוואי קורבו למד א' וגם בספרי בפרשת ואת חנן. משל למלך שהיה מהלך ובנו אמו, המלך יצא לטיול והבן שלו היה איתו. הם שניהם ביחד נסו בקרונין. קרונין זאת עגלה, כרכרה. שניהם ביחד נסו כרכרה, מקדימה היה עגלון, והעגלון הזה ישב בקדימה וטיפל בסוסים. הגיעו למקום צר, העגלה הגיעה למקום צר, ששם צריכים מיומנות כדי לעבור, מה שנקרא, לא ליפול מהכביש, כדי ליפול שם לתהום. ומה שקרה, נתהפכה הקרונין. הנהג לא נזהר, והקרונין נתהפכה על בנו. פירוש דבר, הקרונין נתהפכה על הבן של המלך. נשמת עינו, העין שלו אחת נפגעה, הוא התעבר, ונקטעה ידו, יד אחת שלו ירדה, ונשברה רגלו. וגם הרגל של הבן יצא עיוור בעין אחת, סומה בעין אחת, יצא קטוע יד ושבור רגל. וכשהיה המלך מגיע לאותו מקום, כשהמלך היה עובר ביד אותו מקום, ששם הם התהפכו עם הקרונין שלו, שם התהפכו עם העגלה, אמר המלך, כאן נזק בני, כאן נסתמת עינו, כאן נקטעה ידו, כאן נשברה רגלו. המלך, כשהוא עבר שם תמיד, ציין את המקום הזה, כאן, הנה כאן, הבן שלי בית הראייה, כאן הבן שלי נקטע לו היד, כאן הבן שלי נשברה לו הרגל. אומר המדרש, אותו דבר גם כאן, מי מריבה, אומרים חז"ל, מזכיר אותו ג' פענים, לומר, כאן הרגתי את אהרון, כאן הרגתי את משה, כאן הרגתי את מרים. דענו שלושתם מתו בעטיו של חטא מי מריבה. על איזה פסוק מסתמך המדרש? תהילים מזמור קמ"א, נשמטו בידי סלע שופטיהם, בשחות האבון של הסלע. במקום לדבר אל הסלע, היכו את הסלע, הסתלקו מהעולם השופטים. מי זה השופטים? המנהיגים, משה, אהרון ומרים. יוצא שגם מרים קשורה לחטא הזה של מי מריבה. ואתה שואל את עצמך, איך היא יכולה להיות קשורה? מה השאלה? מרים הנביאה נפטרה, ובגין זה שהיא נפטרה, היו צריכים לדבר אל הסלע. אז איך אתה קושר אותה לאבון שהיא לא קשורה בכלל? היא נפטרה לפני זה, היא נפטרה, וכתוצאה מזה שהיא נפטרה, בגלל זה היו צריכים לדבר אל הסלע, במקום לדבר היכו. תשובה אחת נפלאה מופיעה ברייבד בספרי. הרייבד בספרי כותב כך, היות וגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא שם משה ורבינו ואהרון הכהן עתידים להכות את הסלע ולא לדבר, שהדבר הזה כבר היו רשום משמיים, את זה לא אומר הרייבד, אבל כולנו יודעים שה... הסתגנינים של פרעה אמרו לו שעתידים או שעם של ישראל ללקוט על המים. איזה מים? הכוונה לחטא מי מריבה, שם עתוד ללקוט על המים. היות בעתיד ללקוט על המים, לכן מה? הם אמרו באותו רגע שהם שמו אותו בתוך המים, אומרים זהו, הוא קיבל את העונש שלו. הם כבר ראו שמשה רבינו עתיד ללכת על המים, הכוונה במי מריבה. ידע הקדוש ברוך הוא שחטא מי מריבה, משה רבינו במקום לדבר אל הסלע, יכה את הסלע, ואז שניהם ילכו. אומר הרייבד, זה לא יפה שמרים תיכנס לארץ, אחות שלהם תיכנס לארץ, ומשה רבינו ואהרון הכהן לא ייכנסו לארץ. לכן הוא לקח את מרים לפני שמשה ואהרון הסתלקו, כדי שלא יהיה מצב כזה שמרים נכנסת לארץ, ואילו הם לא נכנסים לארץ, כי אחרי זה ביזיון.
משה רבינו, שני המנהיגים, לא דוחים להיכנס לארץ, ומרים הלוויה נכנסת להיכנס לארץ. לכן גורשים חז"ל ואומרים שבעטיו של חטא מי מריבה מתו שלושתם, לא שמרים קשורה לזה. חקיות ומשה ואהרון נלקחו בגלל החטא הזה של מי מריבה, לקחו גם את מרים הנביאה, שהייתה חלק מהעניין כדי שלא ייווצר מצב שהיא נכנסת לארץ. למעשה היא לא נכנסה, אבל נכנסה לאחר מותה, כמו שכולם מביאים, שהיא נכנסה ונקברה בעיר טבריה. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. לאחר הרעיון הזה, נלך רק עוד נקודה אחת לפני שנפתח נושא נוסף. בספר זרע שמשון, לרבי שמשון חיים נחמני, בעל מחבר ספר זרע שמשון, שבוע שעבר הבאנו את רבי שמשון מאוסטרפול, הניצוצי שמשון. השבוע נביא בעזרת השם את הספר שנקרא זרע שמשון. הוא מפליג מאוד בשבחם של אלה שילמדו בספרים שלו, ומה שהוא כותב שם, מי שישא את שמי על תפתיהם, אז הוא אומר, ייזכר על תה זה, הוא מברך אותם בעשר לשונות של תפילה, הוא מחלה את פניהם, הוא בא לגמול ישלם במיטב חי יעריכי ומזוי נרוויחי לגומלי חסדים טובים. מי שילמד בספר שלו, הוא נפטר בלי ילדים, אז הוא מאוד מאוד מבקש שילמדו בספרים שלו. היום זה יצא בצורה מאוד מאוד יפה, עם פירושים, עם מקורות, מאוד קל ללמוד את זה, יש שם כמה רעיונות יפים בפרשת השבוע, אבל לא נכניס את הכל בשיעור אחד בסייעתא דשמיא. אומר הספר זרע שמשון, לדעת שמרים עומדת להסתלק ידעו. למה ידעו? מסיבה פשוטה, כי 30 יום לפני שהאדם מסתלק מן העולם, הוא יודע שהוא מסתלק מן העולם. אפילו הוא לא יודע, אם הוא לא חזה, אומרים חז"ל, מזל לחזה. אני לא יודע להסביר לכם מה זה, אבל כתוב שכל אדם מלווה אותו צל. יש לו צל שמלווה אותו. קראנו לפני שבועיים שכלב אמר שאין מה לפחד מהיושבים שם, למה? שר צילה מעליהם. הצל שלהם שר מעליהם, אז אין את הצל. לכל אדם יש צל מעליו. צל בגימטריה 120. אז ב-120 שנות חיים מלווה אותו צל. לפני שבן אדם מסתלק מן העולם, הצל הזה לאט לאט עוזב, וזה מה שכתוב, ונסו, מה כתוב שיר השירים? ונסו הצללים. אז הצל לאט לאט הולך ועוזב אותו, אז זה ונסו הצללים. מי שרוצה לראות, כתוב בחז"ל, מי שרוצה לראות את זה, אם הוא חי או מת, יכול להסתכל בצל שלו בהושענא רבה, אבל כתוב לא לעשות את זה, להיות בחינה של תמים תהיה עם השם אלוקיך. טוב, אולי פעם ניתן שיעור על, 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 על צל, אפשר לעמוד על זה כמה וכמה דברים, ירש הצלצל, יש הרבה דברים שקשורים לצל, נשאיר את זה פעם לשיעור שלם שקשור לצל. טוב, רבותיי, אומר הרב זרע שמשון, דע לך, שמרים הנביאה 30 יום לפני שהתעלקה מן העולם, כבר ירד תפוקת הבאר. הבאר לא נתנה את אותו כמות מים שהיה קודם. למה? כי לאט לאט הצל שלה הסתלק, וכשהצל שלה הסתלק, גם ירד תקופת המים, תפוקת המים ירדה. כמו שאתה מוצא שמה, שבן אדם מסתלק ממנו הצל, גם אותו תפוקה של המים. אם נגיד שהמים זרמו ב-10 צול, ירד ל-5 צול. אז הזרימה כבר לא היה, כמו שפעמים אתה מנסה לפתוח את הברז, ואומר, רגע, מה קרה? מה קרה שאין מים? כל דבר, או סגרו לך את השיבר, או עושים איזה תיקון, פתאום אתה רואה שאין זרימה כמו שצריך. לכן הוא אומר, מרים הנביאה, 30 יום, החל מיוד בחודש אדר, החל הירידה של המים. אומר, כך תמצא גם אצל משה רבינו, אף על פי שלא נס לכו ולא קטע עינו. מה הוא אומר? אומר משה רבינו, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, אני כבר לא באותם כוחות שהייתי קודם. מה כתוב לא נס לכו? אומר, אבל עם כל זה, גם הצל של משה רבינו, שחי בדיוק 120 שנה, הצל שלו קצת ירד קודם, הוא אומר, אף על פי שמשה רבינו היה בכושר ועלה את 12 מדרגות. עם כל זה הוא אומר, כבר הוא לא היה באותו כוח, ואכן הוא אמר, ולא אוכל לא לצאת ולבוא. אומרת הגמרא במסכת סוטה, מלמד שנסתתמו ממנו מעיינות החוכמה. אומר הרב זרע שמשון, גם אצל מרים הנביאה, לפני שנפטרה, ירד תפוקת הבאר, ביום הפטירה שלה גם הסתלק הבאר. זה מה שאומרת הגמרא במסכת תענית. כיוון שנפטרה מרים הנביאה, נסתלק הבאר. מה זה נסתלק הבאר? הוא דבר עד עכשיו היה ירידה במים, ועכשיו נסתלק לגמרי הבאר. עד כאן הדברים שכתובים בדברי רבותינו. לאחר שלמדנו את זה, בואו ניכנס לסוגיה מאוד מאוד מעניינת. אחד הדברים הקשים לביאור זה חטא מי מריבה. השלב הבא אחרי פטירת מרים זה חטא מי מריבה. ידוע לכולם שמשה ואהרון התיישבו שבעה בי' בניסן, הם יושבים שבעה, כך אומר המדרש, פתאום משה ואהרון רואים שהרבה אנשים באים, באים כמויות של אנשים. אומר אהרון למשה, תראה כמה אנשים באים לנחם.
כנראה היה מסה של כמה עשרות אלפים. אומר משה רבינו, זה לא פרצופים של אנשים שבאים לנחם, אלא אנשים שבאים לצעוק עלינו. תראה את הפרצוף שלהם, תראה איך זה נראה. ואכן הם נכנסו והתחילו לצעוק על משה רבינו, מה אתם יושבים שבעה? אנחנו, אין לנו מים לשתות. למה אין להם מים לשתות? כתוב בחז"ל שברגע ששמעו שמרים נפטרה, כולם שפכו את המים. למה? כתוב שאם יש מת שמת באיזה שכונה, כתוב צריך לשפוך את המים המגולים. למה? כתוב בחז"ל שמלאך המוות לוקח את הסכין שלו ורוחץ אותו במים מגולים. אז לכן כולם שפכו את המים. נו, אז לא, למה שפכו את המים? לא צריכים לשפוך את המים. למה? כי מרים הנביאה נפטרה במה? בנשיקה. מי שמת בנשיקה, אין מלאך המוות. זו גם הסיבה שאהרון הכהן ובניו טיפלו בה. כולם שואלים איך אהרון הכהן יכול לטפל בה. כהן לא נטמע. אם כהן לא נטמע, אז איך היה מותר לו? הוא לא אח, היא לא אחות שלו, כבר אחות נשואה, וכהן גדול לא נטמע אפילו להורים שלו. איך אהרון קבר אותה? הבנים של אהרון, מותר להם להתאמה לאחות שלהם, אבל אחות שלו נשואה. אבל היא הייתה דודה, היא לא הייתה, מה פתאום הם יטמעו? התשובה, אומרים כל המפרשים, כי מרים הנביאה נפטרה במיטת נשיקה, זה לא מטמא, וגם לא צריכים לשפוך את המים. כולם באו ואמרו, צריכים את המים, איפה המים? באו למשה רבינו ואמרו, תביא מים. משה רבינו קם מהשבעה, על פי החתם סופר זה היה אחרי, לא ניכנס כרגע, על פי מה שכתוב במדרשי חז"ל, הלכו באמצע השבעה להביא להם מים. אז בואו נקרא ברשותכם את הפרשה בתורה. הקדוש ברוך אומר למשה רבינו, לקחת את המטה, ולקחת את המטה וללכת לדבר אל הסלע. כך אומרת התורה כאן מיד אחרי הפטירה של מרים הנביאה. רבותיי, בעל העקדה רבי יצחק הרמה כותב כינוי, ביטוי לחטא מי מריבו. יש בשר, יש לחם, יש תקין, אין מדלג ואין פה לאכול. כך הוא כותב. מה פירוש הדבר? יש לנו את כל חומרי הגלם. יש לנו גם בשר וגם לחם וגם אפשרות לאכול את זה עם סכין ומזלג, אין לנו פה, אין לנו פה. מה פירוש הדבר? אתה קורא מה כתוב בתורה, שמשה רבינו נשתבע לקחת מטה, ואתה מתווה שהלך לדבר אל הסלע, ואין לך הסבר מה קרה פה. אין לך הסבר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ידבר אל הסלע, אתה רוצה לדבר, מה תגיד לו? דבר אל הסלע, למה צריך לקחת מטה? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח את המטה, ועקל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לנהם, ונתן ממיו. אם אתה רוצה שידבר אל הסלע, אז בשביל מה צריך לקחת מטה? בשביל מה? ויאמר השם אל משה, גש אל הסלע ותדבר אליו. למה צריך לקחת מטה? אם משה רבינו שומע את המילה מטה, מה פירוש הדבר? שצריך לתת מכה. למה צריך לתת מכה? כי בפרשת בשלח קראנו בתורה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקחת את המטה ולהכות את הצור. דיברנו בשבוע שעבר, שאיך משה רבינו הכה את הצור? אמר לו, במכות של מצרים הכית ביחד עם השם הפוך. זוכרים את השיעור בשבוע שעבר, עם השם הפוך. אבל עכשיו תיישר את המטה ותיתן מכה עם השם ישר, כדי שיהיה להם מים. אז איך משה רבינו נתן מכה? נתן מכה באופן ישיר, ככה אומרת התורה פרשת בשלח. עכשיו אין מים, אומר הקדוש ברוך הוא, קח מטה. אם אתה אומר לו לקחת מטה, סימן שמה? סימן שאתה רוצה להכות את הסלע. זה הדבר הכי פשוט. אז אחרת הקדוש ברוך הוא צריך לקחת מטה. טוב, שאלה מספר אחת. עד יש כאלה שאומרים שבאמת על זה לא הייתה טענה. חוץ מזה שואל השפת אמת, שאלה נכונה. למה באמת בפרשת בשלח הוא אמר לו לקחת מכות, וכאן הוא אומר לו לדבר? אומר השפת אמת, שאולי התשובה נפלאה ביותר. האור החיים הקדוש גם כותב את זה. האור החיים אבל הקדוש לא כותב את זה כאן, הוא כותב את זה בפרשת בשלח. כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם, ויאמרו לאמור, שואל האור החיים הקדוש. אז ישיר משה, בוא תפתח גמרא במסכת חולין. רבי פנחס בן יאיר עבר נהר שקוראים לו נהר גינאי. כמה פעמים הוא חילק את הנהר? שלוש פעמים הוא חילק את הנהר. פעם אחת הוא עבר, אמר גינאי, גינאי, חלוק לי ממך, אני הולך לפדיון שבויים, אם לא, אני גוזר עליך שלא יעברו לך מים מעולם. נחלק, אמר לו, רגע, רגע, יש פה אחד שמביא איתו חיטים לקמח של פסח. נחלק גם לו, יש פה את הנהג, יש לנו פה דרייבר אחד. ישמעאלי אחד, ההוא טייה, תחלק גם בשבילו. שלוש פעמים נחלק נהר גינאי, שלוש פעמים. שואל האור החיים הקדוש, גינאי לא פחות מים סוף. לא כתוב, אז ישיר רבי פנחס בן יאיר את השירה הזאת לשם ויאמרו לאמור. למה אין שירה? למה השירה נאמרה רק בים סוף? שואל האור החיים הקדוש. בתשופתו המפורסמת של האור החיים הקדוש, מה היא? אומר האור החיים הקדוש, זה לפני מתן תורה, וזה אחרי מתן תורה. לפני מתן תורה, צריך שהקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית,
יגיד למים שיקבעו המים על מקום אחד ותראה היבשה. אומרים חז"ל, לעתיד לבוא שוב פעם המים יראו וצריך לראות היבשה בזמן שהעם ישראל עובר את ים סוף. ושים סוף אמר לו, אני לא נשמע אליך, מה עשה הקדוש ברוך הוא? גייס משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בא ביחד איתו לים סוף, וברגע שראה ים סוף את הקדוש ברוך הוא, מה הוא עשה? הים ברח, ברח מפניו, כך כתוב בחז"ל הקדושים. פירוש הדבר, שלפני מתן תורה צריכים לגייס את מה? צריכים לגייס את הקדוש ברוך הוא שיבוא לעזור לו, צריכים לקחת כל מיני פעולות צריך לעשות. אומר אור החיים הקדוש, אבל לאחר קבלת התורה, רבי פנחס בן יאיר, מה שהוא אומר, ככה מתקיים, למה הצדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים, אם הצדיק אומר לו, אם אתה לא עוצר, גוזרני עליך שלא יעברו לך מים לעולם, אני סוגר אותך. אז זה הכוח שיש אחרי מתן תורה. אומר השפת אמת על אותו משקל, שם בפרשת בשלח זה היה לפני מתן תורה. לפני מתן תורה מה? צריך לקחת מקל ולהכות בו. אחרי מתן תורה לא צריך לעשות שום דבר. מה כתוב ילקו שימויני? אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, שני לו פרק אחד, תגיד לו בבקשה מתי קוראים משמע בערבית, תגיד לו משנה אחת, רבי אליעזר אומר, רגלה בשנתה פרה בשתיים, תגיד לו דבר תורה ותגיד לו בבקשה תיבקע, והוא ייבקע, לא צריך להרביץ לו. כשהיו צעירים, היה צריך להרביץ לו עד שהוא מבין, עכשיו הוא מבין כבר, אתה אומר לו דבר תורה. ואלא אומר, אם ככה תבין את ההבדל שיש בין מה שקרה בפרשת בשלח לבין פרשת השבוע, כאן זה כבר אחרי קבלת התורה. אם זה כבר אחרי קבלת התורה, אז לא צריך כבר. אחרי קבלת התורה לא צריך להכות את הסלע, אפשר לדבר אל הסלע. זה פירוש אחד שמסבירים רבותינו, לכן החילוק בין להכות את הסלע לבין לדבר אל הסלע. יש כאלה שאומרים שהחטא הוא אחר. מה הוא החטא? החטא הוא בזה שמוישה רבינו אמר שמעו נא האמורים. הכינוי הזה שהוא אמר לעם ישראל שמעו נא האמורים, זה הסיבה שבא לכלל כעס, בא לכלל טעות, וזאת הסיבה שהוא לא נכנס לארץ ישראל. תירוץ נוסף כתוב בדברי רבותינו, שמשה רבינו אמר, המנסה לזה נוציא לכם מים. מה זה נוציא? היה צריך לומר, המנסה לזה יוציא, הקדוש ברוך הוא יוצא. מה אתה אומר נוציא? המלאכים שאמרו, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, נשחיתו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא. משה רבינו טעה ואמר, מנסה לזה נוציא, הוא לקח קרדיט לעצמו, ויודו הוא לקח קרדיט לעצמו, לכן הוא נענש בעונש החמור הזה. ולכן, מה העונש החמור? ראיתי באחד הפרסים שאומר, כל האומר דבר בשם אומרו, מביא, אבל היות ומשה רבינו לקח את הקרדיט לעצמו, ואמר, אני יוציא, והוא לא קישר את זה למי? לקדוש ברוך הוא. אז אם הוא לא אמר את זה בשם אומרו שהוא יוציא, אז הוא לא יכול להביא יותר גאולה לעולם. אז הוא אמר, אתה כבר לא תהיה גואל, אתה כבר לא תיכנס לארץ ישראל, אני אבחר גואל אחר. כך ראיתי מישהו שאומר פשט בעניין הזה. אם ככה, אני רק רוצה להביא עוד רעיון נפלא שמופיע בספר אמרי שמאי. הוא הולך על הקו הזה שמשה רבינו אמר, שמעו נא האמורים. הוא כינה את עם ישראל בשם מורים. והיות הוא כינה את עם ישראל בשם מורים, זאת הייתה הסיבה שלכן הוא לא נכנס לארץ ישראל. אומר הספר אמרי שמאי, דבר נפלא ביותר. הוא כותב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, קח את המטה, ועל המטה הזה כתוב שם השם. אם כתוב עליו שם השם, ברגע שיראה המטה, יראה את שם השם עליו, אם הוא רואה את שם השם עליו, הוא ייבקע באופן עקרומט. הוא יפחד מהשם של הקדוש ברוך הוא, הוא ייבקע. אבל היות ומשה רבינו כינה את עם ישראל בשם שימונה המורים, אז הוא כינה אותם בכינוי גנאי. אם הוא כינה אותם בכינוי גנאי, אז זה כבר לא עזר לו, לא יכל לעשות את הנס. למה? כמו שהבאנו מקודם, שרבי פנחס בן יאיר חילק את נהר גינאי שלוש פעמים. נכון? ככה אמרנו. פעם אחת בשבילו, פעם אחת ליהודי שסחב איתו חיטים, ופעם אחת למי? לישמעאלי, ההוא תאיה שליווה אותו. יפה מאוד. אומר הרב, אומר המן, אמרי שמאי, דבר נפלא ביותר. כתוב בירושלמי בדמאי, שזה לא הלך לפדיון שבויים. הוא הלך למסור שיעור בצד השני של נהר גינאי, חיכו לתלמידים שלו. הישיבה הייתה על גדת נהר גינאי. זה מקום טוב כדי ללמוד תורה. בקיצור, למד שם, ליד גלי צנז, אתה רואה את הים, אתה תופס אווירה טובה, לומד חזק, ברוך השם. טוב. בקיצור, אז היה שם על גדת נהר גינאי. הוא היה על גדת נהר גינאי, ברגע שהוא היה שם, באו התלמידים שלו ואמרו לו, כבוד הרב, גם אנחנו יכולים לעשות את זה? גם אנחנו יכולים לעבור לגדה השנייה של הנהר ולהגיד ככה? אמר, מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, יכול לעשות את זה. אומר הרב אמרי שמאי, תבין טוב מאוד, משה רבינו בא והיה צריך לדבר אל הסלע.
אם היה מדבר אל הסלע, היה אומר לסלע, היה נשמע. אבל להיות זה משה רבינו אמר שימון האמורים, אז הוא כבר פגע בעם ישראל, אז הוא כבר לא יכול לעשות נס. אם הוא לא יכול לעשות נס, אז אין ברירה, צריך לתת מכה. לכן הוא אומר בהתחלה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדבר אל הסלע ירא, כל זמן שהוא לא פגע באף יהודי. ברגע שהוא אמר שימון האמורים, אז הוא כבר פגע. אם הוא כבר פגע, אז הוא לא יכול לחולל את הנס. עד כאן הדברים שאומר הספר אמרי שמאי. אני רוצה לתת לכם מתנה, שכשראיתי אותה פרצתי בריקוד. אני בדרך כלל לא רוקד, אבל הפעם, מה שנקרא, פרצתי בריקוד, מעין רבי שמשון מאוסטרפולה משבוע שעבר, אם אתם זוכרים להפוך את המטה, לראות את המטה, מצאתי מרגלית יפהפייה בספר שנקרא בשם יד יוסף. הספר יד יוסף, מחבר הספר הוא רבי יוסף צרפתי, זה השם שלו, ספר קדום מכפני כמה מאות שנים. בספר שלו הוא כותב דבר מאוד מאוד יפה. אני רוצה ברשותכם ללמוד קטע, לחזור לספר בראשית, אוטוטוט אנחנו בחזרה בספר בראשית, בואו נלמד ביחד. קטע בפרשת וירא, בסוף הפרשה אומרת התורה. תראו כאן דבר יפה. ויהי בעת ההיא, ויאמר אבימלך ופחות צר צבאו אל אברהם לאמור, אלוקים ממך בכל אשר אתה עושה. יש לך סייעתא דשמיא, איפה שאתה נוגע זה מצליח. ואתה מבקש ממנו, אבימלך, יישבע לי באלוקים הנה, אם תשקור לי ולניני ולנכדי. כחסד אשר עשיתי עמך, תעשה עמדי, ועם הארץ אשר גרת בה. אותו חסד שעשיתי עמך, תעשה עמדי. מה החסד שהוא עשה כאן? לא ניכנס כרגע לחסדים, על מה הוא מדבר כאן. טוב. אומרת התורה, ויאמר אברהם, אנוכי ישבע, בסדר. כן עשה בסדר שנשבע, לא עשה בסדר שנשבע, לא ניכנס לכל מאמרי חז"ל בעניין. והוכיח אברהם את אבימלך, על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך. אברהם מוכיח אותו על מריבה שהתפתחה בין הרועים של אברהם לבין הרועים של אבימלך, על מה? על באר שחפר אברהם אבינו, ובה הרועים של אבימלך השתלטו עליה, כמו הבדואים משתלטים על שטחים, ואומרים זה שלנו מאבא שלנו, כבר 700 דורות אין קושונים, וזהו, אמרו שלנו המים, הכל בסדר גמור. אומר אברהם לאלימלך, שמע, החברה שלך בנדה גנובים, חבורת גנבים, גונבים לנו באר שחפרו לנו המים. יפה מאוד. מה אומר לו? ויאמר אבימלך, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה. וגם אתה לא הגדת לי, וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. אל מי מדברים פה? ויאמר אבימלך, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה. למי הוא אומר לא ידעתי? לאברהם אבינו. וגם אתה לא הגדת לי, למי אומר? גם לאברהם. וגם אנוכי לא שמעתי. מי אומר? שלוש דברים אומר לאברהם. ויאמר אבימלך, לא ידעתי, לא יודע מי עשה את זה. וגם אתה לא הגעת לי, הוא בא כביכול בטענות לאברהם, לא? גם אתה לא אמרת לי. וגם אנוכי לא שמעתי. מה אברהם אומר לו? לא שמעתי, אז מה באת? מה הולך כאן? למי הוא מדבר פה? אומרים המפרשים, בוא נגיד לך מה מדברים פה. מה מדברים פה? כתוב בהתחלה, ויהי בעת ההיא, ויאמר אבימלך ופחות צר צבאו אל אברהם. מי היה בחדר? היה אברהם ביחד עם גלנט, היה שר הביטחון שלו שם. היה צילגר הזה, גלנט היה שם. טוב, היה שם, אומר לו, שמע, מה פתאום גנבתם לנו את הבאר? אומר רבי מלך, לא ידעתי שום דבר. אומר לו, פיחול, הוא פונה לפיחול, וגם אתה לא אמרת לי. אומר פיחול, גם אני לא ידעתי. מה, 7 באוקטובר, אף אחד לא יודע מכלום. זה ישן, הוא היה באלת, זה שום דבר, הכל בסדר גמור. נו, אף אחד לא יודע מכלום. מה קרה? ויאמר רבי מלך, לא ידעתי. ויקח אברהם צאן ובקר ויתן לאבי מלך, ויחתו שניהם ברית, כורתים ברית, ויצב אברהם את 7 כבשות הצאן לבדיהן, ויאמר אבימלך אל אברהם, מה הנה 7 כבשות האלה אשר היטבת לבדנה? ויאמר, כי את 7 כבשות תיקח מידי, בעבור תהיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא למקום ההוא באר שבע, כי שם נשבעו שניהם, ויחתו ברית בבאר שבע, וכו' וכו'. איפה, מתי אנחנו קוראים את זה? בעזרת השם, עוד פחות מ3 חודשים, בראש השנה. אנחנו קוראים את הדבר הזה. טוב, נפלא ביותר, לא צריך לחכות לפרשת ויירו. בראש השונה, ביום, קוראים שם את הקריאה הזאת. רבותיי, מה הולך פה? מה פתאום, מאיפה אבימלך מאמין לאברהם אבינו שהוא קראת באר? אתה מוציא מחברות, עליו הראיה. אומר כאן רש"י במקום מה שאומר המדרש. אומר המדרש, כמדומני פרשת פי דלת, אומר המדרש. אומר המדרש, מם דלת. אומר המדרש, באו הרועים של אברהם ביחד עם הרועים של אבימלך, ורבו,
אומרים הרועים של אבימלך, אנחנו חפרנו. אומרים הרועים של אברהם, אנחנו חפרנו. נו, מי הוכיח של מי החפירה? מי הוכיח? אמרו הרועים של אברהם אבינו. משהו בבדיקה פשוטה מאוד. תיגשו לבאר. אם המים עולים לקראתכם, שלכם. אנחנו הולכים הביתה. אם אתם הולכים, אנחנו באים. המים עולים לקראתנו, שלנו. הולך? בדיקה טובה או לא? מצוינת. יפה מאוד. באו הרועים של אבימלך, אמרו, הלו, הלו, תה מים החוצה. תגור נשמת נש, אף אחד לא שומע כלום. נשארו למטה, לא עושה כלום. יאללה, תזוזו הצידה. זזו הצידה. באו הרועים של אברהם אבינו, ואמרו, שלום, אנחנו מאברהם אבינו. פש, יצא צ'רנוקה של מלחמה זה, מכיכר מלכי העירייה. יצא כזה צנרת למעלה, אמרו, נו, של מי המים? לנו המים, ברוך השם. אם ככה לנו המים, אומר אברהם אבינו לאבימלך, מה זה? מה אתם לוקחים את הבאר? מה אתה לא יודע שלי? שאת הרועים שלך, המים עלו לקראתנו. מה ואתה, אני רוצה לחרוץ איתך ברית. מה? בעבור תהיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. מה זה תהיה לי לעדה? אומר המדרש, בוא תראה דבר יפה מאוד, אומר המדרש רבה. אומר, אני אקרא לכם את המדרש רבה בפנים. רבונו נאמרי, רועיו של אברהם אבינו היו מתדיינים עם רועיו של אבימלך. רועי אברהם אומרים לנו הבאר, ורועי אבימלך אומרים לנו הבאר. אמרו להם רועי אברהם, כל מי שהמים עולים להשקות את צונו, שלא יהיה הבאר. וכיוון שראו המים את צונו של אברהם, מיד עלו. במדרש כתוב, בברש שכתוב, עלו לקראת אברהם. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, זה סימן לבניך, מה אתה? כיוון שראו המים את צונך, מיד עלו עליו. מיד שבאו, ראו את הצון שלך, עלו המים לקראתך, אף בניך. ברגע שהבאר רואה אותם, מיד עולה לקראתם. ברגע שהבאר תראה אותם, תעלה למעלה. וזה מה שעם ישראל שר על הבאר, איזה באר? עלי באר, אנולה, עלי באר. הבאר שעלתה לראשונה לקראת אברהם אבינו. זו הבאר הזאת, על זה מדובר. זה מה שנקרא בעזרת השם בשבת בשירת הבאר. עלי באר, אנולה. אז זה הבאר שהיה לקראת משה, לקראת משה רבינו. רבי יצחק אמר, בעבור תהיה לי לידה. מה זה בעבור תהיה לי לידה? אם הוא מדבר שיש לו עד שזה עלה לקראתו, היה לו לומר, בעבור היה לי לידה. מה הוא אומר בעבור תהיה לי לידה? משמע שתהיה לי לידה, למה הכוונה? לעתיד תהיה לי לידה. למה לעתיד תהיה לי לידה? עכשיו תהיה לי לידה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה סימן לבניך. כשם שעלו המים לקראת צונך, כך יעלו המים לקראת עם ישראל. וברגע שתגיע אל הסלע, ותגיד לסלע, שלום, אני נכד של אברהם אבינו, ברגע שתגיד לו שאתה נכד של אברהם אבינו, לא צריך להגיד כלום. תגיד לו, שלום, אני משה, אני שבע דורות מאברהם אבינו. ברגע שהבאר ישמע שאתה נכד של אברהם אבינו, המים יעלו לקראתך. כך אומר המדרש. פירוש הדבר, אומר הרב צרפתי בספר שלו, דבר נפלא. אומר היד יוסף, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא צריך לעשות שום דבר עם הסלע. תגיד לסלע שאתה נכד של אברהם אבינו. תגיד לו שאתה דור שביעי של אברהם אבינו, ויצאו ממנו מים רבים. ברגע אחד יצא ממנו מים. אלא מה? שמשה רבינו לא ידע שבאמת זה מה שקרתו עם אברהם אבינו, ולא ידע שבאמת זה כך יהיה. אומר הרב יד יוסף, אחרי שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, למשה רבינו, שיקיל את העדה, וידבר לסלע לאמור, מה שאמר הקדוש ברוך הוא, שזה סימן לבניך שיעלו לקראת ישראל, וזה הדיבור שידבר אל הסלע, לכך היא קילם, שהסלע יראה אותם, והיא קיימת נתנאי. וממעשיו של משה, כותב היד יוסף, אומר, מהמעשה שלו, רואים שמה? רואים שמשה רבינו לא האמין שהמים יעלו לקראת ישראל, כשידבר אל הסלע. לכך אמר לו הקדוש ברוך הוא, יען, לא האמנתם בי, להקדישני, ולא האמנתם בדיבורי שאמרתי, שכשם שעלו המים לקראת צונו של אברהם אבינו, כך יעלו המים לקראת צונכם, והשקית את העדרה ואת בעירם, לכן מן הדין שלא תיכנס לארץ ישראל. אומר, אם ככה, אומר הספר יד יוסף, עכשיו תבין טוב מאוד, אומרת התורה, לכן נקרא המקום הזה, מה? מה כתוב בפסוק? הם המי מריבה. אומר, מה זה מי מריבה? מי מריבה, הוא אומר, זה לא רק הכוונה כאן שרבו עם, אלא מי מריבה, הוא אומר, זה מי מריבה על המריבה, שרבו מה? הרועים של אברהם אבינו עם הרועים של אבימלך. הם המי מריבה, זו אותו מריבה שהפעם, שהקדוש ברוך הוא השתיק את המריבה הזאת על ידי מה? שהמים עלו לקראת
הצונו של אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שעלו המים לכבודו של אברהם אבינו, כך בעזרת השם יעלו המים גם לכבודו של עם ישראל. לכן אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מה תעשה? בסך הכל תעשה דבר אחד, דבר אל הסלע, תגיד לו שאתה נכד של אברהם אבינו, המים יעלו לקראתך, אתה לא צריך להכות אותו שום דבר, המים יזהה אותך, תן לו קוד, אני נכד של אברהם אבינו, ויעלו לקראתך. זאת התביעה שהייתה כאן על מוישה רבינו, פשט חדש. אם אומר בעל העקדה, יש לי לחם לאכול ויש לי בשר לאכול ואין לי פה לדבר, הנה יש לנו כאן פה, הסבר חדש ונפלא לכל הנושא הזה. טוב, מיד לאחר הנושא הזה מצאנו דבר נוסף, ואני רוצה קצת לדבר עליו, למרות שאפשר לתת עליו שיעור שלם, אבל מה שנקרא בקטנה נדבר עוד אותיו. מיד לאחר שעם ישראל היה החטא של מימריבו, והקדוש ברוך אומר למשה רבינו, לא אתה ולא אהרון תכניסו את עם ישראל לארץ ישראל, אומרת התורה, וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל אתה אשר מצאתנו, ויראו אבותינו וירדו אבותינו מצרימה, ונשב במצרים ימים רבים, ויראו לנו המצרים אל אבותינו, וניצק אל השם, וישמע קולנו, וישלח מלאך ויוציאנו ממצרים, והנה אנחנו בקדש עיר קצה גבוליך, נעברה נע בארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מבאר, דרך המלך נלך, לא ניתה ימין ושמאל, עד אשר נעבור גבוליך. ויאמר אליו אדום, לא תעבור בי, פן בחרב אצל לקראתך. ויאמרו אליו בני ישראל, במסילה נעלה, וממך נשתה, אני ומקנאי ונתתי מכרם, רק אין רגלי, ברגלי אבורה. ויאמר לא תעבור, ויצא אדום לקראתו, בעם כבד וביד חזקה, וימאן אדום נתון את ישראל לעבור בגבולו, ויית ישראל מעליו. טוב, מה קרה בעקבות זה? מיד לאחר מכן מופיע, אני תכף אדבר על זה, מה מופיע אחרי זה? ויסעו מקדש, יוצאים עכשיו לכיוון ארץ ישראל, רוצים לעבור דרך שעיר, דרך אדום, הוא לא נותן. ויבואו בני ישראל כל העדה הורה. מה זה כל העדה? כולם שלמים ועומדים להיכנס לארץ. שלא היה בהם אחד מאותה שנגזרה עליהם גלירת כליה, שכבר מתו מתי מדבר, מאלו שכבר כתוב בהם, חיים כולכם היום. זה כבר כתוב אצל מרים. מה הוא חוזר פה עוד פעם? הפשט הוא שבזכותו של אהרון הכהן נשארו ה-15,000 האחרונים. ה-15,000 האחרונים שלא מתו בתשעה באב, בזכות והבכו אותו כל בית ישראל. היות ובכו אותו כל בית ישראל, ואמרנו שסילוקם של צדיקים מחפר, אהרון התלק ואיתו כל בית ישראל, הייתה מחילת אבונות ה-15, לכן כתוב, ויסעו מקדש ויבואו בני ישראל, כל העדה אור ההר. ושם אהרון נפטר, ואהרון נפטר, ה-15,000 האחרונים, הם נוצלו בזכות זה שאהרון נפטר ובכו אותו. גם מרים הנביאה שנפטרה ביוד בניסן, עזרה לזה שמיטת מרים מחפרת, אז גם הפטירה של מרים עזרה ל-15,000 האחרונים, וגם פטירתו של אהרון, לכן כתוב כאן, שהאחרונים נכנסו לארץ ישראל ולא מתו. אז כאן אהרון עדיין לא מת, אבל זכותה של מרים הנביאה שמתה קודם, מיטת צדיקים מחפרת. טוב, מה קרה? ויאמר השם אל משה ולאהרון באור ההר על גבול ארץ אדום לאמור, יאסף אהרון אל עמיו, כי לא יבוא אל הארץ אשר נתתי לבני ישראל, על השם מריתם את פי לבי מריבה. קח את אהרון ואת אלעזר בנו, ועל אותם אור ההר, ואפשט את אהרון את בגדיו, ולבשתם את אלעזר בנו, ואהרון יאסף ומת שם. ויעש משה כאשר ציווה השם, ויעלו אל הור ההר לעיני כל העדה. ויפשט משה את אהרון את בגדיו, וילבש אותם את אלעזר בנו, וימת אהרון שם בראש ההר. וירד משה ואלעזר מן ההר, ויראו כל העדה כי גבה אהרון, ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. טוב, אני רוצה לחבר את שני הנושאים האלה גם יחד, וללמוד דבר נפלא עד כמה שידנו משגת. מופיע כאן שעם ישראל פונה לאדום, ומבקש רשות לעבור. אדום לא מוכן לתת, לא מוכן לתת, לא רק שהוא לא מוכן לתת, למרות שאומרים לו, אנחנו נקנה ממך, נקנה ממך מים, נקנה ממך אוכל, וחז"ל הלושים כתוב שכך הם עשו, כך הם עשו, וקנו ממנו, תסתכלו ברש"י, בפרשת דבורים, בפרק ב', כתוב שם שהם קנו ממנו מים, והם קנו ממנו אוכל, הם חנו שם, ועשו מסע רכש, מסע קניות הם עשו שם, יפה מאוד. אבותיי, מה קרה? אומר אדום, לא אתן לכם לעבור שם. מיד אחרי זה, אומרת התורה, ויסעו מקדש ויבואו בני ישראל כל העדה הורה, ויאמר השם אל משה, יאסף אהרון. מה אומר כאן רש"י? כותב כאן רש"י, על גבול ארץ אדום, ויאמר השם אל משה ואל אהרון באור ההר על גבול ארץ אדום לאמור, מגיד שמפני שנתחברו כאן
להתקרב לעשיו הרשע, נפרצו מעשיהם וחסרו הצדיק הזה. וכן הנביא אומר ליהושפט, כי התחברך עם אחזיהו, פרץ השם את מעשיך. שמעתם? אתם יודעים למה אהרון נפטר? אהרון נפטר כיוון שעם ישראל התחבר עם עשיו הרשע. איפה הוא התחבר עם עשיו הרשע? ביקשו ממנו לעבור. הוא אמר לא. אז זה את ישראל מעליו אומר את התורה. אז מה אתה רוצה? איפה התקרבו? איפה יש לך התקרבות? המפרשים פה, כל אחד מבין, לא מבין. בגלל שעם ישראל התקרב לאדום, לכן אהרון צריך למות? שעם ישראל ימותו. מי שיתקרב לאדום, שיתקרב, אהרון לא יתקרב לאדום. מה אתה רוצה מאהרון הכהן? בגלל שעם ישראל התקרב, אנחנו עדיין לא יודעים מה הוא התקרב בכלל. בגלל שעם ישראל התקרב, בגלל שהוא התקרב, לקחו את אהרון הכהן. למה אתה לוקח את אהרון הכהן? תיקח את אלה שהתקרבו. כך השאלה ששואלים המפרשים. בראש ובראשונה, בוא ננסה להבין איפה התחברות. אתה אומר התחברו, איפה התחברו? אומר הספר תפארת ציון, ועוד כמה מפרשים אחריו, הם פנו אליו וכינו אותו בשם אח. כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלה אשר מצאתנו. אתה קורא לעשיו אח שלך? מה היה אחי? עשיו הוא אח שלך? אף על פי שרשי אומר, מה ראה להזכיר כאן אחווה, אלא אמר אחים אנחנו, בני אברהם אנחנו, שנאמר כי גר יהיה זרעך, ועל שנינו היה אותו החוב לפרעה. אומרים חז"ל, משל לשני אחים שלקחו הלוואה, שני אחים לקחו הלוואה, ואח אחד לא רצה לשלם, אז האח השני שילם במקום האח הזה. אומר לו יעקב, אנחנו שתינו היינו צריכים לרדת למצרים. למה? קדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו בבית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה. גם אתה צריך להיות. השמע עשיו שכם צריכים לרדת למצרים, מה הוא עשה? הוא ברח להר סעיר, אמר לו, לא, אני לא הולך. אומר לו, אומר משה רבינו, תשמע, אתה היית צריך להיות איתנו במצרים. אנחנו סבלנו במקומך, איך אומר המדרש? שני אחים לקחו הלוואה, ואחד ברח לא פרש, שני שילם במקומו. אומר לו ישראל, אני שילמתי במקומך, הבנת יא אחי? לפחות תן לי לעבור. כך הוא אמר לו. אמר, אתה קורא לך אחי? ככה שואל, רש"י אומר, היה סיבה למה הוא קורא לאחי. למה? הוא אומר, אתה היית צריך לרדת למצרים, אנחנו שנינו זרעו של אברהם אבינו. היות והוא לקח, קרא לו אחי, לכן לקחו את אהרון הכהן. מה הקשר לאהרון הכהן? כי אהרון הכהן היה אח של כל אחד ואחד בעם ישראל. למה? כי אהרון הכהן היה אוהב שלום ורודף שלום. אז הוא היה בחינה של אח לכל אחד בעם ישראל. אם אתה קורא לעשיו בשם אח, אומר הקדוש ברוך הוא, ניקח לך את האח שלך האמיתי. אהרון הכהן הוא אח של כולם, הוא אח של כולם, הוא גם אח של משה רבינו. ואתה אומר לו, אחי, אני אקח ממך את האח הזה. טוב, רבותיי, עד כאן צריכים לומר את הדברים שאומר הספר תפארת ציון. רבותיי, אני רוצה לשאול, לומר דבר נוסף. בא כאן בעל הטורים, לא כאן זה נמצא, זה נמצא אחר כך במלחמת סיחון. כותב בעל הטורים, שהסיבה שלקחו את אהרון הכהן, כי עם ישראל פנה לא אח שלו, זה הבעיה. אחי אומר, זה לא בעיה, למה? כמו שרשי אומר, אח הוא באמת אח. הוא אמר לו, אתה צריך לרדת איתי לשעבוד מצרים, אז לפחות תן לי לעבור. אתה יודע, מה הייתה הבעיה? אומר רבינו עובדיה ספורנו, מה אתה אומר לו, נעברה נא לארצך? מה אתה פונה אליו בבקשה, נעברה נא? מה אתה, איך אומרים, אתה מתחכן, תעשה טובה, תן לי לעבור. מה זה נא? תגיד לו, אני עובר אצלך בארץ, מה זה נא? אומר רבינו בעל הטורים, בוא תראה מה קרה אצל סיחון. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון, מלך האמורי לאמור. מה? אברה בארצך. איפה נא? איפה נא? נא! אין נא. אני עובר פה. אתה לא תיתן לעבור, אני אחסל אותך. הוא בא לצו, נא, זה טוב, תן לי לעבור. מה אתה מתחנחן לפניו? מה אתה מתחנחן? דבר איתו כמו שצריך. אומר בעל הטורים, עברה בארצך ולא אמר נא, כדרך שאמר באדום, שלא רצה לפייסו כל כך, ולא שלח לו אלא כדי לפתות לו בשלום. ולכן לא השיב לו תשובה, כמו שעשה מלך אדום, אלא מיד יצא לקראתם למלחמה. מלך אדום שלח לו שליח, לא תעבור בי, כן תעבור בי. כאן הוא אמר לא, מיד נכנסים למלחמה. יוצא שהתביעה, אומר בעל הטורים, הייתה מה התביעה? התביעה הייתה על המילה נא, זה הייתה התביעה. מותר להגיד נא? מותר להגיד אחים? מותר להגיד. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, בעל הטורים כותב, הכל קודש קודשים. רבותיי, למדנו מדברי בעל הטורים, שאם אתה פונה לגוי ואתה אומר לו נא, זה נקרא התפייסות שלא לצורך, אסור לעשות את זה.
אני רוצה רק לשאול שאלה, ששואלים כמה וכמה מפרשים. רבותיי, המילה נא, כותב הספר שערי אורה, המילה נא מלמד את החנונים. מאיפה אנחנו יודעים? בשעה כשיעקב אבינו בא ומביא לאבא שלו מתמים, כמו שהאימא שלו אמרה לו לעשות, מה כתוב שם בפסוק? אומר יעקב אבינו, שווה נא, קום נא, שווה ואוכלה מצדי. כן, מה אומר לו? בבקשה של יעקב אבינו, הוא פונה לאבא שלו, ומה הוא אומר לו? קום נא, שווה ואוכלה מצדי. אומר יצחק ליעקב, גשה נא ועמושך בני, אתה זה בני עשיו, אם לא. כשעשיו מגיע, מה אומר לאבא שלו? מה אומר? יקום אבי, הוא לא אומר לו נא. מה אומר יעקב אבינו? עכשיו אני מבין, הכל כל יעקב, ועדיין לסב, איך אתה יודע? עשיו לא אומר אף פעם נא, איך הוא אומר? קום! אין נא. אם אתה אומר יקום נא אבי, אתה פונה אליו ואומר קום, קום נא אבי, אם אתה אומר קום נא אבי, פירוש דבר, אתה פונה אליו בלשון תחנונים. אז פלא שאומר יצחק אבינו הכל כל יעקב, מאיפה הוא יודע שהכל כל יעקב? הוא מדבר תחנונים, פירוש הדבר, אומר לנו בעל הטורים, לעשיו לא מדברים בשם נא. הוא לא אברה בארציך, לא בשם נא. טוב, עד כאן הדברים שאומרים המפרשים, דבר נפלא ביותר. הדבר הוא קצת פלא, בגלל שאם יעקב אבינו הוא המורה דרך שלנו, איך להתנהג עם אומות העולם, כמו שאומרים חז"ל בפרשת וישלח, יעקב אבינו פונה לעשיו כמה וכמה פעמים בשם נא. כמה וכמה פעמים. איפה? הוא שולח שליחים לעשיו, מה הוא אומר? אם נא מצאתי חן בעיניך ולקחת מלכתי מידי. הלאה. קח נא את ברכתי אשר הובאת לך. יעבור נא אדוני לפני עבדו. שלוש פעמים מבקש יעקב נא מעשיו. אז מה אתה תובע מעם ישראל שאומר, אברה נא בארציך? למדו מיעקב אבינו. אבל בעל התורים אומר לנו, התביעה הייתה, אז זה שהם אמרו נא, זאת התביעה. אומר לנו הרב, אומר לנו הרב תפארת ציון, לא זאת התביעה. נא, יש לך ראיה מיעקב אבינו שאמר נא. אבל מה השאלה? הוא אמר אחינו, מותר להגיד לגוי אח? ודאי שלא. אמר, מה אתה אומר אליו אח? אז רש"י מסביר, כאן אח, כי היית צריך לסבול ביחד איתי. אומרת הגמרא, סותם הם א', אומרת הגמרא, שאמרו לאגריפס המלך, אחינו אתה, אחינו אתה. אומרת הגמרא, ונענשו באבון חנופה. אומרת שם הגמרא, מ"א עמוד א', ומה אומרת? פירוש דבר שמה? שאסור להגיד אחינו אתה על אגריפס. אותו דבר מופיע בגמרא, במסכת תענית. כתוב שגזרו גזרה על עם ישראל, ואמרו, גזרו שמה? שלא יעסקו בתורה, ושלא ימולו בניהם, ושיחיילו שבת. אתם מכירים את הגזרה הזאת? לא צריכים ללכת רחוק, יש לנו פה את המן הרשע. שלא ילמדו תורה, ושיפסיקו ללמוד, זה מה שהוא רוצה, זה הגזרה. מה עשו? הלכו לאיזו אישה אחת שמכירה אותם, ושאלו אותה מה לעשות? מה היא אמרה להם? תעשו להם הפגנה בלילה! ככה אמרה הגברת, ועשו הפגנה. מה הם צעקו? צעקו אי שמיים! לא אחים אנחנו, לא בני אב אחד אנחנו, לא בניהם אחת אנחנו. מה נשתנו? אנחנו יותר מכל האומות. אז מה הם אמרו? לא אח אנחנו מאב, לא אנחנו מאב. מה שאומר כאן, שמותר להגיד אח. אז את אומרת שם תוספות, שמה שהם אמרו, אי שמיים, פנו לקדוש ברוך הוא. אומרים המפרשים, כמדומני שאומר את זה הספר עם רי שמיים, יש הבדל גדול. אם אתה בא לבקש לעבור, או שאתה מבקש להוריד ממך גזרה. אם אתה מבקש לעבור, תגיד אברן, בלי נא. ואתה מבקש רחמי שמיים, שם אתה אומר נא, שם אתה מנצל את המילה, לא בני אב אחד אנחנו, בהם אחד, כי אתה רוצה להרים רחמי שמיים, שם זה מותר לעשות. טוב, לאחר שלמדנו את זה, אומר הספר, אומר השפת אמת, בשם האדמו"ר רבי בוני מפשיסחה, אומר רעיון נפלא. אהרון לא נפטר בגלל זה. אהרון נפטר בגלל חטא מי מריבה. אבל ידוע לכולם שהצור תמים פה לא, כי חוד רחב משפט. ואם יש מישהו שלא מגיע לו את העונש, אז לא מענישים את הבן אדם. גם אם בן אדם מגיע לעונש, אבל אם מישהו ייפגע שהוא לא שייך לעניין, אז מה עושים? לא מענישים אותו. לכן אומרת התורה, למה עם ישראל נענש? אהרון היה צריך למות בגלל חטא מי מריבה. זה שאהרון נפטר מיד אחרי שהם עברו וביקשו רשות מאדום, אומר אור החיים הקדוש, הוא יכל לחיות עד חודש שבט, שנה הבאה, מה דחוף לקחת אותו עכשיו? אומר אור החיים הקדוש, אתה יודע למה הוא נלקח? הוא נלקח בגלל סיבה אחת,
כיוון שביקשו ממלך אדום, לכן הוא נלקח עכשיו, אומר השפת אמת, בשם רבי בוני מפשיסחא, עצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט. הוא אומר, אם אהרון נפטר, ויבכו אותו כל בית ישראל, אם לא מגיע להם העונש, אז הוא לא נענש. אז נכון שאהרון מגיע לעונש בגלל מי מריבו, אז מה פתאום בני ישראל קיבלו את העונש? מה התשובה? אתה יודע מה התשובה? כיוון שהם ביקשו אברנה, כיוון שהם קראו לו אחי, לכן הם נענשו שנלקח, הם נלקחו, אהרון הכהן עזב אותם. עד כאן הדברים. בא הספר באר בשדה, ואומר דבר נורא, אתה יודע מה ההתחברות של אדום? אתה יודע מה ההתחברות שהייתה כאן? אני אגיד לך מה ההתחברות שהיה. שואל הרב, קודם כל, שואל המהרזו, בממית בורה בפרשיותת, אהרון מת בגלל מי מריבה, מה אתה אומר שהוא מת בגלל שהתקרבו? אלא הכוונה, למה מת כאן ולא אצל הירדן? למה הוא לא מת בחודש שבט או באלת באדר, שבוע לפני שמשה רבנו, היה יכול להחזיק מעמד עוד שבעה חודשים, למה הוא נלקח עכשיו? אז הוא אומר, זה בגלל שהם התקרבו לאדום, לכן לקחו אותם. כך כותב גם המהרזו. אני רוצה ברשותכם לקחת ביאור נפלא של הספר באר בשדה, ומכאן יש לנו כאן התחלה של שיעור חדש, שאולי נראה בעזרת השם פעם אחרת לומר אותו. אומר הספר באר בשדה, מה ההתחברות עם אדום? כיוון שלא נתן מלך אדום לישראל עבור בגבולו, היה להם להתרחק מגבולם ולעזוב אותם. ואם היו הולכים קרוב בהמה, היו להתרחק מגבולם וללכת מהם. ומה הם עשו? היו הולכים ישראל קרוב לארצם, ונכנסו לקנות מהם אוכל ושאר דברים, והיו נושאים ונותנים עמם במסחר כאנשים אחים, ועל זה נענשו, ואיבדו את הצדיק. והוא מידה כנגד מידה, שיצאו מתחת ענני הכבוד, שהיו בזכותו של אהרון הכהן. ענני כבוד הקיפו אותם, אף אחד לא יכל להיכנס פנימה. הגיעו לאדום, פתאום 40 שנה במדבר, הם היו מוקפים בענני כבוד, אבל לא ראו אף אחד ממטר. פתאום הגיעו לאדום, ומבקשים לעבור דרך אדום. יצאו השליחים החוצה, ואמרו, אתם יודעים מה יש שם? יש שם קניון. מה זה? אבו דאבי. יש שם קניון. גובה כזה וגובה כזה, ישראלי זה, מגדלי ישראלי זה פינת, זה קייטנה, אתם יודעים איזה קניונים יש להם שם באדום, מסעדות ואוכל, ואוכלים שם ושותים שם והמחיה. בקיצור, מה היה? אנשים יצאו והתחילו לקנות אוכל ומאכלים אצל האדומים. נכנסו, קנו בגדים אצל האדומים. נכנסו, יצאו, עשו מסחר עם האדום, הפכו להיות חלק מהם. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שהקפתי אתכם בענני כבוד, כדי שאומות העולם לא יראו אתכם, כדי שאתם לא תתקרבו לאומות העולם. אומר הספר באר בשדה, ברגע שהם יצאו מבעד לעננים, כדי לעשות ביזנס עם אדום, לקנות שמה את כל המאכלים שיש שמה, נכנסו לקונדיטוריה, קנו רוגלח וקנו בורקס משולש ומרובע, וקנו קרמשניץ 8 קומות, ושוארמה ולפה וכל מה שאתה רוצה, וקנו מהם את כל האוכל, כי עדיין לא נאסר על יינם, וקנו שמה את כל המאכלים, נכנסו, קנו חליפות. למה? כי הלכו עם אותם חליפות שיצאו ממצרים, שמלתך לא בלתה, מעליך ורגלך, ראו שמה סניף של בגיר, ברוך השם נכנסו, קנו חליפות ברוך השם, מדדו חליפות, עשו קניות. התחילו שם, פרצו את ענני הכבוד, ועברו לשם לתוך אדום. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה ששמתי לכם את העננים, כדי שיעשות לכם גבול, שלא תלכו לשם. ברגע שהלכתם לשם, פרצתם את הגבול, ניקח את אהרון הכהן. אהרון הכהן, בזכותו באו עננים, ועכשיו הסתלקו עננים. אז העונש, אומר הספר באר בשדה, היות והם יצאו החוצה, מחוץ לעננים, זה העונש שהם קיבלו. אם ככה נוכל להבין את הפרשה הבאה. מה הפרשה הבאה? וישמע כנעני מלך ערד, ואחרי זה מה קרה? עם ישראל התחיל לדבר כנגד המן. מה הם אמרו על המן? קצנו! למה קצנו בלחם הקלוקל? אומרה שיאמרו, עתיד המן הזה, שמה יהיה איתו? יתפח במנו. אנחנו אוכלים 39 שנים מן. יום אחד יהיה בום! מה קרה? 39 שנים לא היה בום. אז מה קרה עכשיו? פעם ראשונה שאנשים אכלו אוכל קונבנציונלי. מי שאכל מן, האוכל נבלע באיברים. נכנסו לתוך עשיו, קנו בורקס, קנו רוגלח,
קנו בלקלח, קנו שמה, קנו גוט קרמשניד, קנו כזה וכזה, וקנו אוכל ולאפות ושוארמות וכל זה, וקנו פירות, והיה שמה מסחר. באו, התחילו לאכול. התחיל לאכול, התחיל המנוע לעבוד. אם התחיל המנוע לעבוד, יש פסולת. אם יש פסולת, אז מה עושים? ויתד, תהיה לך על הזניך, ויצא תחוץ. אמרו, וואו, זה עובד המנוע. יש יציאות. יש יציאות. אז 40 שנה שזה היה בפנים, עוד לא יצא החוצה. יום אחד, זה התפוצץ. מה קרה? מה עכשיו התפוצץ? היות וזה פעם ראשונה שהם התחילו לאכול, התחילו לאכול, אמרו, מתחיל לעבוד, משהו זז פה בפנים. עד עכשיו זה לא זז, הכל עבד, נכנס ישר לברידים. לחם הבירים אכל איש. יוצא שכתוצאה מזה, מה קרה? כתוצאה מזה, אמרו, אתם פרצתם את העננים. כדי ללכת לאדום, ולסחור עם הגויים, וללמוד מהם, ולאכול מהאוכל שלהם. אם אתם לא צריכים את ענני הכבוד, אתם יוצאים, נסלק את אהרון, שאהרון בזכותו היה ענני הכבוד, ואז אתם תלכו, ויבוא מלך הכנעני, מלך ערד, וילחם בכם. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. יוצא שמה, שכל המושג הזה שאתה רואה, כל פרשה כאן מחוברת לפרשה של למה נשמחה. מרים הנביאה נשמחה לפרשת פרה אדומה. לומר לך מה מיטת צדיקים מחפרת, פרה אדומה, כך מיטת צדיקים. אחרי זה מי מריבה. ממי מריבה עברת לטירתו של אהרון הכהן. וככה הולך יחידה יחידה, עד שאתה מגיע שדיברו כנגד המן, ואמרו, קסנו בלחם הקלוקל, והקדוש ברוך הוא שלח בהם את הנחשים השרפים. חוץ מזה שהגיע המלך ערד להילחם, וחזרו אחורה שבע מעלות, שאשאיר את זה לפעם אחרת. אני רוצה לתת לכם מרגלית יפה, בעזרת השם, שמצאתי בספר אוצרות פניני התורה, ואני רוצה להקריא אותה כאן בפניכם, אם לא אכפת לכם, מרגלית יפה. מובא במשנה ברורה הלכות שבת בשם אליהו רבה. יש לפנות קורי הקביש מהבית בכל ערב שבת. בעזרת השם תוכנית למחר. כל אחד לוקח מטטה ארוך ולוקח קורי הקביש. אני מתאר לעצמי שאין לכם בבית קורי הקביש, אבל לפחות בחדר מדרגות. יש לפעמים קורי הקביש, כי זה אומר הקביש שלי, זה אומר הקביש שלך. בקיצור, אז יש שם מעלה בעיות עם הקבישים. זה שלי, זה שלך. בבית אין, כמובן, אין שמה. אומר המשנה ברורה, יש לפנות קורי הקביש מהבית בכל ערב שבת. כל ערב שבת לפנות קורי הקביש. ברמת לדבר, שבת, מה ראשי תיבות של שבת? שממית בידיים תתפוס. את הקביש, תפוס לו בידיים, זרוק אותו. יפה. אומר השלה, כתב הראשית חוכמה, בספרו תוצאות חיים, מורי נשמתו עדן, הכוונה לרמק רבי משה קורדוברו, כתב, לפנות קורי הקביש מהבית לסוד רמוס. צריך לפנות. הוא לא אומר לך לפנות נמלים, הוא אומר לך דווקא קורי הקביש לפנה. והוא בסוד הרמז, יש איזה סוד. אומר השלה, ואני הולך רחיל, אגלה לך את הסוד. הוא אומר סוד, אומר בבקשה, אני אתן לך את הסוד. וכאן הוא אומר, מרחיב לבאר את מה שכותב השלה, וכותב, קורי הקביש הם הקליפות שמונעות שלום בית. אם יש לך קורי הקביש, תדע לך שזה פוגע בשלום בית. לכן יש לפנות אותה מהבית בכל ערב שבת. אני לא אומר שמי שלא רוצה שלום בית שלא יפנה, אבל כתוב פה שאדם שלא מפנה, אחרי זה יש לו בית. במקום לשלם ליועצים חינוכיים ויועצים זוגיים, תפנה את הקורי הקביש והכל יסתדר טוב מאוד. יש כאלה שממליצים לפנות את הבעל בעצמו, אבל בכל אופן, הוא אומר דבר ראשון לנסות את הקורי הקביש. איזה כיפות, כותב השלה, איזה כיפות מסמלות קורי הקביש? אומר הספר דרכי חיים ושלום. זה ספר של הרבה, המנחה סלוזור ממונקאץ', כותב. כאשר היה מבחין בעקביש, האדמו"ר ממונקאץ' היה רואה עקביש, היה טורח בעצמו להורגו. הוא בעצמו, האדמו"ר ממונקאץ', מי שידע קרא פעם קצת על המנחה סלוזור, אבי זיכרונו לברכה היה כל פעם מספר עליו סיפורים, היה קם בעצמו להרוג את העכביש. וכמה פעמים עלה בעצמו על ספסל, שראה קורי עכביש, לקח נר עם אש ושרפו. לקח נר, ועמד שם איפה הפינה של העכבישים, בדרך כלל הם יושבים בפינות. עלה למעלה על סולם, אז ככה שרף אותם, זה מה שהוא עשה. ופעם אחת חלץ נעלו, והרג בו עכביש, ואמר, על אדום אשליך נעלי. לא פחות ולא יותר, לקח את הנעל שלו ואמר על אדום אשליך נעלי.
אולם הבדיחות. המין חסלו זו ממונקה שלא אומר בדיחות. אלא שכתוב בחזל במשלי שהכביש הוא קליפת אדום. ולפי שעיסה ואדום מכונים שממית. שממית זה הכביש. טוב, אומר הרב דבר נפלא. וחלפו אלפי שנים שאדום לא נתן לנו לעבור בגבולו. לפני מתי שעם ישראל יצא ממצרים, איפה מדובר פה? שנת 2487, מדברים 88, 48 יצאנו ממצרים, חלפו 40 שנה, 47, 48, 2448, אנחנו היום ב-5784, זה יפה מאוד. ואנחנו מה? היות והם לא נתנו לה לעבור, אנחנו גם לא מאפשרים להם לבוא בגבולנו. ובכל ערב שבת, מסלקים את העכביש עם שהוא אדום מהבית כדי לקיים דברי המשנה ברורה. טוב, השאלה היא, שואל הרב, למה זה מונע, למה יתוש, למה העכביש מונע שלום בית? אני יודע שהרבה בתים, דווקא תקנים, עושים בעיות עם שלום בית, נכון? אתם מכירים את זה? רחמנא ליצלן, יש נשים שרואות כזה מן תקן, הן יוצאות מהתו תקן. בקיצור, הוא אומר, דווקא עכביש, עכביש הוא לא כזה מפחיד כמו תקן. וצריך להבין הטעם, למה עכביש מונע שלום בית? בוא והתבונן דבר פלא. מכל היצורים שבעולם, אין בריאה שחיה לבד ומתגוררת בפני עצמה. אין דבר כזה. לא תמצא שתי עכבישים בפינה אחת. תמיד יש רק עכביש אחד. זה נכון או לא? כן, רק עכביש אחד. כל החיות הבהמות הרמסים, כולם חיים בבית משותף. היונים זוג, זה זוג, הפרות בזוג, הכלבים בזוג, כמדומני שהנחש הולך לבד. כך ראיתי פעם, שנחש הולך לבד, צריך לבדוק את זה. לבד מהכביש שכל אחד מבני הזוג מתבורר בבית במשרד. אז א' תקולה לשלום בית. כל אחד גר לבד, זה מה שהוא אומר. ובפינה נפרדת. וכל אחד בונה בית לעצמו, ואינו מתגורר יחד עם בת זוגתו, או עם בן זוגו, אלא חי לבד. והבנים הבאים אחריהם, וכל הצאצאים, כל אחד בונה לו בית לבד, עושה קורי עכביש, וחי שם לבד. איך אומרים את זה? אגוצנטרי. חי לעצמו, אף אחד לא רוצה אותו. וישנו עכביש שהגדיל לעשות, הוא נקרא האלמנה השחורה. יש כזה עכביש, אלמנה השחורה. מה הוא? שהנקבה, אחרי שהעמידה ולדות, הורגת את בעלה, וחיה לבד בעולם. לכן קוראים לה אלמנה השחורה. אלמנה השחורה, דווקא אלמנה השמחה, לא? כתוב כאן, אלמנה השחורה. והנה כאשר חיים בבית הכבישים, עם תכונות כאלה, שמה? שחיים בנפרד כל אחד, משפיעים הם את תכונתם הרע על הבית כולו, וגורמים למנוע שלום בית. לכן מצווה להסירה מהבית בכל ערב שבת, כי אין לך זמן של חיבור במני הזוג כמו שבת קודש. אם ככה למדת פה, שכמו שהאלמה, אדום זרקו אותנו, לא נתנו לנו לעבור, אומר הרב, בכל ערב שבת אנחנו עושים בדיקה אם יש קורי עכביש, אומרים לעשיו שהוא נמשל לעכביש, תצא מפה, גם אנחנו לא ניתן לך להיכנס לתחום שלנו. עד כאן הדברים. קוראים בעזרת השם את הפרשה הזאת, פרשה שעוסקת בעלי באר אנולה, באר חפרו השרים, שרומז אל התורה הקדושה, היא רצון שנזכה שהחודש הזה יהפוך אותו הקדוש ברוך הוא לששון לו לשמחה ולמועדים טובים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.